אוקיי, מעולה. אז חבר'ה, שלום, סוף שבוע, כמעט מגיע, ואנחנו פה עונים על שאלות, על כל הדברים שאתם רוצים, ואנחנו נדבר גם על צפיפות קלורית ונוטריאנטית אחרי זה. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שפה, ותודה שאתם ממשיכים. זה שבוע שלישי שמסתיים, ולא כרגיל, בדרך כלל יש לנו איזה 10 אנשים שנופלים בשבוע הראשון, וכרגע יש לנו רק בן אדם אחד שנפל בבוטקאמפ בשבוע שני, וזה מדהים. אז אני חושב שיש לנו קבוצה מאוד מאוד נחושה שעובדת קשה ומבינה את המטרות. אז קודם כל, שוב, תודה רבה, ובואו נתחיל לדבר. אז אנחנו נעשה סבב, אז אני כן מבקש לפתוח את המצלמות, אני שהצטרפה גם, ואנחנו פשוט נתחיל עם גילי, ואני אשאל את גילי, איך עבר השבוע? אז קודם כל אני שמחה להיות פה, כי בזום הקודם הבעיות הטכנולוגיות שלי גרמו לי שאני אראה את כולכם, ולא יכולה לדבר ולא יכולה להגיד כלום ולא יכולה לשאול, כי לא הסתכלתי דרך הזום. היה לי שבוע מבאס, כי הייתי חולה בקורונה, ובאמת לא הרגשתי טוב, ומצד שני היה לי רצון מאוד גדול לדבוק בתוכנית. אז עשיתי את התוכנית, ועשיתי תוכנית כל ערב לפני מה אני הולכת לאכול, בצורה מסודרת, והגעתי ליום עצמו ולא יכולתי. פשוט כאילו הרגשתי שאני, מה שאני מנסה, אני מנסה ואני אוכלת, אבל כאילו באיזשהו מקום הרגשתי שאם אני עוד אוכל, אז אני לא, יהיה לי רע מרוב. אז אני לוקחת השבוע הזה כשבוע אחר, זה שבוע של מחלה, אבל גם בשבוע שלפני זה שלא הייתי חולה, הבעיה שלי היא בדיוק הפוך מרעב. אני מגיעה למקום שאני לא רעבה, ואני אוכלת בבוקר, סבבה, את הארוחה שלי גדולה יפה, ומגיעה לערב, לארוחה הגדולה יפה שתייה, אני לא רעבה, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אין מה לעשות, צריך לאכול, ואז אני אוכלת, ועדיין נאבקת עם זה שאין לי מספיק שומן. עכשיו, אתה הערת לי בפייסבוק משהו שלא הבנתי, כי היה איזשהו יום שהנמחתי בשומן, כי באמת הרגשתי מאוד לא טוב, ואז יום אחרי העליתי בשומן, עדיין זה היה 20 גרם פחות, וכתבת לי שזה מאוד לא בריא הדבר הזה. אז בקיצור, עוד לא מסתדרת עם הנושא של השומן, ובזה את זה סיימתי. עכשיו, נושא האחר שלי, ואני גם אשמח לשמוע מהאנשים בקבוצה, הנושא של האימונים. אני אף פעם לא התאמנתי עם משקולות, ויש לי משקולות כאלה קטנטנות בבית, והרגשתי כזה שאני לא יודעת מה אני עושה, אני סתם עושה, אני לא יודעת אם אני עושה טוב או לא עושה טוב, אני לא יודעת אם אני מתאמצת או לא מתאמצת. הרגשתי שאני ממש בניגוד לאוכל, שזה מאוד ברור לי, כי ההסברים נורא ברורים, באימונים עם המשקולות, זה כאילו אני עושה חרטה. זהו. אוקיי, סבבה. אז קודם כל תודה על השיתוף, זה חשוב מאוד, ואני חושב שזה תורם לא רק לך, אלא להרבה אנשים, ואני אתייחס. אני אגיד שלום לבני שהצטרף. אהלן, שלום, ערב טוב, שלום אתה. אהלן, אני אגיד שלום לבני שהצטרפה. כן, רואים אותך, שומעים אותך. מעולה. אז אנחנו הולכים להשתיק אותך, ואנחנו הולכים להתייחס למה שגילי אמרה. אז קודם כל, מבחינת שומן, ואני אתייחס לפי סדר, ולכן אני רושם שהמוח שלי יעבוד, אני יכול להתייחס בקבוצה שאת רושמת, ממש ברמה יומית, כן, אני מסתכל על יום שלך אקס, אבל אין לי דרך לזכור מה היה קודם, אלא אם כן אני ממש הולך ועובר על השבוע שלך לפי האוכל, ואני נותן הערות שהן
כאילו פחות או יותר בנקודת הזמן. וחשוב להתייחס לזה בערבון מוגבל, והסתכל סך הכל על השבוע, אוקיי? שאת אוכלת. ואם, כן, יש למישהו, למשל, סתם כי זה מספר קל, 100 גרם שומן ליום, ואין הרבה אנשים כאלה אגב, אבל זה קל, אז תתייחסו לזה כי יש לכם תקציב של 700 גרם לשבוע, וזה ממש ממש לא ישנה אם תוכלו, למשל, יום אחד 700 גרם שומן, שזה כמות מטורפת, אוקיי? וכל השבוע תאכלו אפס. שישה ימים לא תיגעו בשומן, כלום. כאילו, זה מאוד קשה וכמעט בלתי אפשרי, אבל אם אני הולך על זה, זה פשוט לא ישנה. התוצאה היא תהיה אותה תוצאה, מן הסתם חוץ מהמשקל של האוכל עצמו, שמן הסתם אם מישהו אוכל 700 גרם שומן, אם זה בא מהאוכל, זה הרבה אוכל פיזית, למרות שאם נגיד זה גבינה או אגוזים זה לא ממש הרבה, אוקיי? ואז זה נפרס לשבוע, כי הגוף שלנו מבחינת אנרגיה, מבחינת ספיגת שומן, לא עובד כאילו היום כן, מחר לא. אז ניתן ממש להשתמש בזה גם כשיטה לימים קשים יותר או לא, למשל יום אימון קשה, אני אוכל יותר שומן, יום מנוחה אני אוכל פחות שומן. אבל אני עדיין אכנס למסגרת השבועית של השומן שלי. זה גם יכול לעזור מאוד אם נגיד אני, יש לי ארוחה משפחתית, או אני יוצא לאיזה מסעדה ואני הולך לאכול, ואני יודע שיהיה יחסית הרבה שומן, אז אני הולך לקחת מהתקציב שלי הרבה שומן החוצה, 4, 5, 3 ימים קודם, תלוי באיך, כן? ואז אני לא צריך לחשוב יותר מדי שאני יושב במסעדה ואוכל. אוקיי? אז אני פשוט מחזיר את זה. ושוב, מן הסתם, אם אוכלים יותר אוכל פיזית, המשקל עולה, אבל זה לא משקל שומן. אם אני פורס את אותה כמות אנרגיה שאני מכניס למשך השבוע, בסופו של דבר זה מתאזן. אוקיי? אז אין בעיה, כל עוד, כן? אכלת פחות יום אחד, אכלת יותר יום אחר, כל עוד נכנס לשבועי, סבבה. אני מהיר, כדי שכולם יראו, כן? כי בסופו של דבר כן יש לכל אחד קונטקסט אישי, ומישהו חולה, אז הוא אוכל פחות, ומישהו הגזים, כי הוא לא זה, אבל ככה את יודעת, ברמה ימית, כן? שהערה, ואת תמיד יכולה להגיד, כן, אבל אתמול אכלתי פחות, וזה סבבה, כן? זאת אומרת, זה לא ביקורת, זה פשוט להסביר ש... כי יש אנשים שרואים, כולם רואים את זה, נגיד, מישהו יגזים ב-10 גרם, ואז האם זה בסדר גם לי לעשות את זה, כן? אז צריך שיהיה קונטקסט. ג'וליאן, אבל אני הייתי עדיין ב-20 ומשהו פחות ואתה הערת לי, אז בגלל זה לא הבנתי. אז אם זה גירעון, אז שוב, אני מעיר גם על גירעון, והבעיה, אוקיי, בגירעון, שהוא כביכול... לא פעם אחת ולא פעמיים, אלא משהו קבוע, כמו שהרבה אנשים עושים, כן? כי אולי הם קשה להם לאכול מספיק, או שהם בכוונה עושים את זה כדי להוריד יותר משקל. מה שקורה, אם אני, תיאורטית, כן? אמור לאכול כמות מסוימת של השומן. בשביל להיות בגירעון קלורי, כמו שאני מגדיר לכם, ואני לא מגדיר לאף אחד פה גירעון קלורי בשביל לרדת במשקל כמה שיותר מהר. אני מגדיר לכל אחד גירעון קלורי לפי מבנה הגוף שלהם, ואני נותן את המינימום, אוקיי, בשביל לרדת בצורה אפקטיבית, אבל בריאה. או את המקסימום, אלינור, מה קורה. אוקיי? אז זה לא מין קרשדה. אני בנקודה, אז אני לא שמה וידאו לכמה דקות. אין בעיה. אנחנו מדברים עם גילי פה. אז חשוב להבין שאם אנחנו, כן, את מורידה 20 גרם מהכמות הימית שלך ואת עושה את זה באופן קבוע, מה שאת עושה, את מכניסה את הגוף לגירעון קלורי נמוך יותר, מה שיגרום לגוף גם להתרגל אם את עושה את זה לאור זמן, כן? יומיים, שלושה, ארבעה,
להתרגל לזה שאת אוכלת פחות, וזה ינמיך את התיאבון שלך, ויהיה לך קשה לאכול יותר ממה שאת אמורה, וזה גם מוריד את כמות הוצאת האנרגיה על ידי גופך. כי את אוכלת פחות, הגוף מנסה לשמור על האיזון, אז הוא יגרום לך להוציא פחות אנרגיה בתגובה. ואז אם את הולכת לאיזו ארוחה ואת בכוונה מגדילה את זה, כי עדיין יש לך תקציב, את יכולה לספוג יותר שומן ממה שצריך, כי עכשיו הרגלת את הגוף לאכול, כאילו לשרוף פחות קלוריות במנוחה. בנוסף, שומן הוא מאוד הכרחי למנגנון הורמונלי, אוקיי? ואם אנחנו אוכלים לא מספיק, אז תהיה לנו גם יותר עייפות, אבל תהיה לנו יותר דיסרגולציה של הורמון, במיוחד לנשים, אוקיי? וזה גורם לכל מיני דברים בטווח ארוך שהם מאוד מאוד לא נעימים, ולכן מבחינתי אני לא רוצה שתאכלו פחות, אוקיי? כי זה בריאות. כן, המשקל ירד יותר מהר בהתחלה בגלל הדבר הזה, ואז הגוף יתרגל ויאזן את זה, ואז צריך לאכול עוד פחות, אוקיי? אני לא רוצה שאף אחד יגיע לרעב, מן הסתם זה לא קורה לך, או לחוסר. ולכן אני מאוד ממליץ לאכול כמה שיותר קרוב למסגרת שלכם, כדי שכשיגיע הזמן להוריד, יהיה לנו לאן להוריד בצורה בריאה, אוקיי? כי אם למשל מישהו יכול לאכול שוב 100 גרם שומן, אבל הוא מחליט, וזה נגיד 25% גירעון קלורי שהוא גירעון בריא לבן אדם עם בלוטת התריס מקוונת טוב, עכשיו אותו בן אדם מחליט, אוקיי, אבל אני לא רעב, אני אוכל פחות ואני אוריד פחות שומן, פחות, כאילו אני אוריד יותר משקל, כי זה הגיוני וזה באמת עובד ככה, אוקיי? ברגע שהדברים נתקיים ואני צריך לשנות לפי מבנה הגוף שהשתנה, אין לי מה להוריד כי כבר ירדת, כביכול, אוקיי? אז, ולא תהיה, לא יהיה שיפור משמעותי. אז אני פשוט מנסה לעשות את זה בצורה בריאה. שוב, לא, כאילו, בסופו של דבר, ואני כבר יודע, אין פה אף אחד שרוצה לרדת במשקל, לא משנה איך. כן, אתם פה כי אתם מבינים דברים, אתם רוצים את זה בצורה בריאה, ואתם לא, כאילו זה לא 10 קילו לחתונה. זה שינוי חיים, ולכן צריך לעשות את זה בצורה בריאה. אוקיי, זהו, זה כל מה שאני אומר. אם מן הסתם הייתי עובד איתך אחד על אחד, הייתה לי תמונה מלאה כל הזמן והיינו מדברים, אז כן, לא הייתי אומר לך כן, לא, כי הייתי לקוח אחד על אחד, אני כל יום רואה מה אוכל, ואז אני לא שואל שאלות, כי אם הכל מאוזן, אז הכל מאוזן. אני חושב שזה גם עונה על רעב, אבל אם ראית הרצאה שלי ממחזור שעבר על רעב בתחושת סובה, ראית את זה? כן, ראיתי היום. Okay. יש לי זמן. אני יפה. בבית. אני רואה הרצאות של ג'וליאן. אז את תזכרי שזה שאם את רעבה או לא רעבה לא ממש אומר שום דבר לגבי אם את צריכה או לא צריכה לאכול. אוקיי? Okay? ואם ראית גם סרטון שלי על אפקט הזקנה של תזונה, הוא גם יעזור. ואם לא ראית, אז אני אסביר שפשוט ככל שאוכלים פחות, מתרגלים לאכול פחות. אוקיי? ואם אני רגיל עכשיו לאכול, וזה לא קלורית, וזה לא מבחינת נוטריאנטית, זה בדרך כלל ויזואלי מבחינת, כאילו, הווליום של האוכל, וקיבולת כאבה שהיא זמנית. זאת אומרת, כאבה שלנו יכולה להתרחב וגם ללכת לכיוון אחר לפי כמות שכאילו מרגילים אותה. אוקיי? ולכן גם אנשים שאושר להם קיצור כאבה, בסופו של דבר זה מתרחב אם הם מגדילים ומגדילים ומגדילים, וכאילו, והניתוח הזה הולך לפח בסופו של דבר. ולכן חשוב להבין שאם אנחנו אוכלים ומלא לנו, זה לא בגלל שאכלנו מספיק, אוקיי? זה בגלל שמלאנו כאבה עד למקום שכאבה רגילה להיות מלאה. אוקיי? ועכשיו אנחנו מגיעים מתזונה שהיא מי ש...
עבר מתזונה רגילה, או עבר מתזונה שהיא עשירת שומן, קטוגנית, בלה בלה בלה, אבל יחסית מתייחס לכמויות אוכל קטנות, שאכלו קודם, אבל זה לא עזר כי עדיין המשקל לא ירד, או נתקע, או עלה, דברים כאלה, כי מה שחשוב זה הקלוריות באוכל, כן? עכשיו... ג'וליאן, כאילו, אני בנקודה הזאת חייבת שנייה להקשות עליך, כי אני גם ראיתי את הסרטון כמובן, אני רואה וקוראת כל מה שאת עושה, אבל באמת, כאילו, אני הרבה פעמים נתקלת בדבר שממש קשה, אני מרגישה שאני מכריחה את עצמי לאכול, זה נכון? כן, כן, okay. זה נכון, כי את לא רגילה לאכול בצורה נכונה. אוקיי. וכמו שדיברנו, כן, חלבון וצמחים זה מאוד מאוד ממלא, ולכן אנשים תמיד הולכים על הדרך הקלה יותר, אז הם הולכים על כמויות אוכל כביכול קטנות יותר, עם הרבה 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 יותר קלוריות. ואז מבחינתם, מבחינת המוח, מבחינת איך שהם רואים את זה, הם לא אכלו הרבה. אוקיי? אני אקח עכשיו 10 פרוסות גבינה, אני יכול להיות ב-1500 קלוריות. אבל אני אוכל את 10 פרוסות גבינה האלה ב-10 דקות, בכיף, כתוספת לאוכל יומית. אוקיי, וזה יותר ממה שאני אוכל ביום מכל האוכל. אוקיי, אבל בגלל שזה קטן, זה דחוס מאוד, ואגב זה הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, אז מאוד קל לי לאכול את זה, ואני לא רואה את זה כאילו אכלתי הרבה. אם אני לוקח חופן אגוזים, ואוכל אותו לאט לאט, זה לא מסביע, זה לא ממלא, זה לא עושה כלום, אבל פתאום אני ב-700-800 קלוריות. אבל אני עדיין אהיה רעב. אוקיי? להפך, אני אוכל איזה חתיכת טונה ענקית, כן? וזה סלט מאוד גדול, אני אהיה בכלום קלוריות, אבל אני אהיה מפוצץ ויהיה לי קשה לאכול, כי החיישנים בבטן, לא רגילים, אומרים, אתה ממלא בצורה מסוימת, ואז יש לי אות שאומר, אופ, אתה לא רעב יותר. אבל זה לא אומר שקיבלת מה שאתה צריך, זה לא אומר כמה קלוריות נכנסו, זה לא אומר אם זה כאילו המספיק אוכל או לא. זה פשוט אומר, ויזואלית זה נראה לי הרבה, ויזואלית זה מה שאני כבר לא רגילה לאכול, וגם בבטן זה תופס מקום מסוים. עכשיו, אם אני לוקח ארוחה כזאת, ואני אוכל אותה כל יום, לאט לאט הבטן שלי מתחילה להיות רגילה מבחינת קיבולת, ואז החיישנים האלה יעלו את הרף. ואם אני גם מרגיל את עצמי לאכול באותה שעה כל יום, אז בסופו של דבר, אם אני לא אוכל באותה שעה, רק בגלל זה, פתאום אני ארעב. זאת אומרת, שוב, אנחנו לא ממש כאילו יודעים האם אכלנו מספיק או לא. בתחושת רעב היא יכולה להיות גם אם פתאום נתנו לי צלחת, אני רגיל לאכול צלחת גדולה, נגיד חביתה שלי אמורה להיראות גדולה. אם ייתנו לי חביתה קטנה, אני אוטומטית, כבר לפני שאכלתי, אני כבר מתחיל להיות רעב, כאילו אני יודע שזה לא מספיק אוכל. ויכול להיות שזה מפוצץ בשומן, שאני בכלל לא מוסיף שאני מכין חביתה. ויכול להיות שזה פי 4 קלוריות ממה שאני אוכל. אבל זה נראה קטן, ואז המוח שלי רואה, זה קטן. אני מכניס את זה לבטן, כי איבה מרגישה שזה קטן. אוקיי? ולכן אנחנו צריכים לעבוד לפי המספרים ולנסות לאט לאט להוסיף עוד 10 גרם ועוד 10 גרם וכאילו עד שמגיעים בצורה אפקטיבית למספרים ואני יכול אפילו להתייחס לאני שעושה מחזור, מסיים מחזור שני תכף והמטרה שלה הייתה להתחיל לאכול שתי ארוחות וכי זה קשה כי לא רעבים ולקח יותר ממחזור להתחיל לעשות את זה. אוקיי? אז הדברים האלה הם לא כאילו, זה הפקודה כאילו עכשיו תעשי ככה, אלא יותר לאט לאט לשנות את הרגלים, כי את צריכה את הכמות האוכל הזאת. ג'וליאן, אני יכולה לבקש עזרה ממישהי שמגיעה לכמות השומן של הרגע שתספר, כי אני ממש רוצה לצאת מההדרכה הזאת שבוע הבא. את יכולה לבקש עזרה.
ולדעת איך להתקדם, כי אם אני לא יודע איך להתקדם, אני תקועה בזה שאני לא יודעת איך מגדילים שומן. אוקיי, okay, עכשיו, את יכולה לבקש עזרה קודם כל, בשביל זה זה קבוצתי, מצד שני, כן, הרבה, ואני לא אומר שזו את, אבל בדרך כלל אנשים שחסר להם משהו, הם מחפשים מקור נוסף. לזה, למשל, כבר אכלתי היום אבוקדו והוספתי שמן זית והיה לי טחינה וכאלה וכאלה, מה עוד אפשר לאכול? אוקיי? ואני לא יודע אם זה המקום שלך או לא, אבל התשובה היא בדרך כלל פשוט עוד ממה שכבר אכלת. אין שום סיבה לחפש עוד מקור ולהיות יצירתיים, כי זה לא נותן כלום, אוקיי? אז אם אני רואה שנגיד 100 גרם אבוקדו לא מספיק לי, אני אקח 150 גרם אבוקדו וזהו. ופיזית זה לא ישפיע עליי יותר מדי, כי בסופו של דבר, אם אני, תכלס, שאנחנו מדברים שומן ולא חלבון, מאוד קל לאכול יותר. מאוד מאוד קל לאכול יותר, כי זה קטן ודחוס. אוקיי? את לא אמורה לאכול עוד פרוסת סטייק ענקית בשביל הדבר הזה. אבוקדו זה שומן דחוס תכלס, ועוד חתיכה קטנה, במיוחד אם זה בסלט, את אפילו לא תשימי לב. אוקיי? זה כמו שאף אחד לא שם לב אם זה כף שמן בסלט, או שתי כפות, או שלוש, או ארבע, או עשר. אף אחד לא שם לב לזה. קלורית זה הבדל מטורף. אוקיי? אז, ואף אחד גם כאילו לא שם לב לכמה אהבה הייתה פרוסת גבינה. אבל שוב, עובדה שאותה פרוסת גבינה שתרגיש לי אותו דבר, יכולה להיות 150 קלוריות או 400 קלוריות. ואני, שוב, לא בדיוק הרגיש שום הבדל. לא במלאות, לא בתחושה, כלום. ולכן, מה שעדיף לעשות אם אני מגזים עם האוכל שלי, זה לקחת את אותה פרוסה ולחתוך אותה דק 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 לחתיכות יותר קטנות, ולאכול כל אחד בנפרד. ולכן, גם למשל, אם נותנים לי חביתה במסעדה, אמיתית, כן? הם תמיד אומלט. פה תמיד מקפלים אותם בשתיים. אז אנשים אוכלים אותם, חותכים ואוכלים, זה כפול כאילו. ועם כל הדבר בפנים. אני פותח את זה, אני פורס את זה כאילו על הצלחת, וזה יוצא פי שתיים. וקשה לאכול את זה פי שתיים, אבל זה גם ממלא פי שתיים. אותה כמות. כי עכשיו אני לועס יותר. אני לוקח יותר זמן לאכול את זה, כן? ולי זה מרגיש כיותר אוכל. כן? זה היה חצי צלחת ועכשיו זה צלחת. והבדל היא ענק. מבחינת הבנת הגוף, כי גוף לא יודע מה יש בפנים, גוף יודע זה הגודל. לי זה קטן, לי זה גדול, וזהו. ועוזר פחות או יותר? סבבה, ועכשיו אני אתייחס לאימון, אוקיי? אז אימון, את מרגישה שאת לא עושה מספיק, אולי זה לא כבד מספיק, זה לא קשה, את לא בטוחה, כן? אבל בדיוק בשביל הדבר הזה, גם יש לנו את הסרטונים שמראים איך עושים את התרגיל, ויש טרד, כאילו פוסט בקבוצה, שאגב אף אחד לא משתמש בו, אני חושב שמישהו אחד פעם רשם, שפשוט מיועד בדיוק לדבר הזה. את שמה טלפון, לא יודע איפשהו, מקליטה את עצמך, עושה תרגיל, שמה את הוידאו בקבוצה, ואומרת, הנה התרגיל, מה אני עושה לא נכון. אוקיי? ואז את מקבלת תגובה, מה את עושה לא נכון, ורק ככה משתפרים. זה בדיוק מה שאני עושה כבר 6 שנים, מול מי שמאמן אותי. אוקיי? אין פה שום בושה ואין פה כלום, ויש גם טיפים כאילו מבחינת איך לשים טלפון אם אין מקום, אבל בגדול זה כלי מצוין. ואת לא צריכה אף אחד בשביל זה, שמה וידאו, ואני מסביר, את שמה רגל שם, את לא רואה ככה, וזה נפטר, אוקיי? כי את בחיים לא תדעי, כי את לא מסתכלת מהצד. אוקיי? אז בדיוק בשביל זה, תרגיל, סרטון, איך את עושה, לא משנה מה, מהצד, ותקבלי תגובה, ותוכלי להתקדם. אוקיי. טוב, תודה, ג'וליה.
ממש ממש בכיף, וכמו שאמרתי, אם קל לך, זה לא מספיק משקל. אוקיי? אם את יכולה לעשות 12 חזרות, ואחרי זה עוד חצי דקה, עוד 12 חזרות, כביכול לא ממש עשית כלום. אוקיי, סבבה. ונעבור לנטה, מה שלומך השבוע? סליחה, בסדר. יותר טוב? אני בסדר, רגיל, אין איזה משהו מיוחד. אוקיי, אוקיי, שאלות? שדפקו לי את האוטו עכשיו, אז אני מתעסקת עם... כן. השכנה. השכנה דווקא לך את האוטו. כן. הרוג אותה, וזה לא. אצלנו זה כבר שגרה. שמה, שדופקים את האוטו? כן. רק שאני מוכרת אותו ומחר בא קונה, זה אחרי שתיקנתי אותו, סתם מבאס. זה תמיד מבאס, וזה גם התעסקות שהיא לא אמורה להיות שם. מה שזה לא יהיה, ביטוח, מוסך, עצבנות, כאילו, אבל... יהיה בסדר. אנשים יודעים לנהוג, מה לעשות. טוב, יש לך שאלות כלשהן? לא, אני מקשיבה. אחלה, מעולה. נעבור לאריאל, אם אתה פנוי לדבר או להקשיב או לשאול, תגיד, או שלהגיד לנו איך אתה מרגיש ומה קורה איתך. אני מרגיש מצוין. איך אני אוהב לשמוע את זה. מעולה. איזשהו פידבק על השבוע? שבוע סבבה. קר, אבל סבבה. אחלה, מעולה. איך האבא? כי לא שומעים ממנו. אבא בסדר, כן, הוא אחלה. אוקיי, יש לך שאלות? לא. אוקיי, מעולה. ובני, מה קורה איתך, אם אתה יכול לדבר, איך אתה מרגיש, איך הולך? לא שומעים, אתה במיוט. אוקיי, בני לא מצליח לעשות אנמיוט, ואנחנו נחכה עד שהוא מצליח, ונעבור לאוסנת בינתיים. והבני פשוט שתצליח, תשאיר את זה פתוח. אוסנת? אחרי שומע אותי? כן, אוקיי, סליחה. בני הצליח, אז אוסנת, אנחנו נעבור אליך. ערב טוב, ג'וליאן, ערב טוב. ערב טוב. ג'וליאן, אני אגיד לך מה, אני לא יודע, אני היום על הפנים, ג'וליאן. אתה לא נראה על הפנים. לא, אני על הפנים הייתי בבית, בבידוד כי אשתי הייתה בקורונה, והיום נפלתי חזק. מה זה נפלתי? נפלתי על האפורים, לא יודע מה קרה לי, ג'וליאן, לא יודע מה קרה לי, סתם אלוהים ישמור, אלוהים, לא יודע. סתם, אני סתם, בוא נגיד, הולך לכיוון קצת אגוזי המלך, קצת זה, שאני רואה במקרר, דברים ואני אוכל חבל. ואני אגיד לך, ואני עוקב אחריך, ואני כל השבועיים האלה אני מיישם, ועולתי בערך 2.5 קילו, וסבבה היה לי, אבל היום עשיתי לעצמי צ'יט, צ'יט מי, אתה יודע מה זה צ'יט? אני תוכל הכל מה שיש. עשיתי היום צ'יט, והתאמנתי אימון כוח היום, 2.5 חדרי כושר, חזק, חזק. אני מדבר לך על אימונים, שאני מרים משקל כבד, כבד, שתבין, בידם אני מרים 40 קילו, חזה אני עושה 70 קילו, אני מרים, אני עושה דדליפט, 100 קילו, אני מרים. אבל מה, אני אוכל, ג'וליאן, אני אוכל, יאללה. אוקיי, אוקיי, שמע, אז קודם כל, מן הסתם אתה מבין שאם אתה אוכל מעבר למה שצריך, אתה לא תתקדם, אבל אני פה לא בשביל להגיד נו נו נו, אני בשביל שאתה פשוט תבין שאם יש לך משהו בבית שאתה לא אמור לאכול, אתה תוכל את זה. זה הבעיה. נקודה. זאת אומרת, אין מצב, אלא אם כן אתה לא אוהב את האוכל הזה. ואני מגיע ממקום שהדבר היחיד, יחיד, יחיד שהפיל אותי כל השנים האלה, היו אגוזים. שום דבר אחר. לא מתוק, לא שוקולדים, לא עוגות, לא לחם, כלום. אגוזים. והכי מצחיק, כן, זה שאפילו לא אכלתי אגוזים עד שהתחלתי תזונה קיטוגנית. אוקיי? לא אכלתי אף פעם אגוזים, חשבתי שהם לא בריאים,
וזהו, כאילו, כי במשפחה אף אחד לא אכל אגוזים, אוקיי? כי ההנחה הייתה שהם מזהמים את הכאב. אז פשוט לא היה אף פעם אגוזים בבית, לא אכלנו, לא ניסיתי, לא רציתי, ושהתחלתי עם כל הקטע של הקיטו, אמר, אגוזים פה, כי אמר שקידים זה, התחלתי לנסות, למדתי לאפות, ובסופו של דבר הגעתי למקום של, ברגע שהתחלתי לאכול אגוזים, לא יכולתי לעצור, אוקיי? פשוט לא יכולתי לעצור, ו... אז פשוט לקחנו החלטה משפחתית ואמרנו, לא אגוזים לא נכנסים הביתה, לא משנה מה, וכשיש חגים וכאלה ושולחים מתנות, ותמיד שולחים, זה ישר כמו שזה הולך לפח. עם האריזה, עם הכל יופי, זה אפילו לא הולך להישמר בשביל לתת את זה למישהו אחרי זה כמתנה, זה ישר הולך לפח. זה מה שקורה לי, אני אוכל חבל, זה מה שקורה לי, שאני אוכל את החבל הזה שלא יזרק. ואתה אוכל את זה לא כי אתה גרוע, לא כי זה משמעת, כאילו זה מאוד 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 קשה, זה דורש המון משמעת וזה קשה פיזית, ואגב, מאמץ של משמעת, המאמץ, זה דורש כאילו מאמץ מחשבתי כבד, עד שממש פיזית קשה לו לגעת, אבל ברגע שנגעת, אתה לא יכול לעצור רוב הזמן, כי יש תגובה כימית, דופמין, הורמון, עולה, ואז קורס, ואז אתה חייב לקחת עוד. אז יותר קל לא לקחת אחד, מאשר לעצור אחרי 10. אוקיי? וזה כל אחד, כמעט כל אחד. יש אנשים שהם התברכו והם לא אוהבים את הדברים האלה, אבל הם אוהבים משהו אחר. ואם אתה רוצה לעצור, אתה פשוט צריך, חייב להוציא את זה מחוץ לבית. לא, אין לך פרירה, כי מה שנמצא שם יאכל, תמיד. היום, מחר, עוד חודש, עוד חודשיים, כן? גם אם זה זרוק איפשהו, לא יודע, כמו אצלנו, בגראז' בסוף זה משהו, פתאום מוצאים את זה, ואז אומרים, אבל אני אקח קצת, זהו. כאילו, יש לנו עסק של גרנולה קיטוגנית, ויש לנו בגראז' ממש ארגזים, שלמים של דברים כאלה, אבל זה נשאר בגרש וזה עם טייפ. וכאילו, לוקחים את זה רק בצורה מדודה, כאילו כסף מהבנק, בשביל שאף אחד לא ינשנש בזה. אוקיי? אז פשוט להישמר, כי זה לא טוב, אוקיי? זה גם לא סוג שומן, סוג של שומן שיעזור לך במשהו טוב. אוקיי? טוב, תודה. אין שום בעיה, תשמר, שוב פעם אחת, לא יקרה כלום, מן הסתם זה עלול עוד יומיים שלושה, להראות את עצמו כקפיצה במשקל, פתאומי. אני מחר יצום, ג'וליה, אני מחר יצום. זהו, זהו, אני לא, הנה, דוגמה מעולה, אוקיי, חבר'ה, שימו לב, התגובה הראשונית לרוב האנשים תהיה, היום הגזמתי, נשנשתי, מחר אני יצום. או מחר אני הולך לעשות הרבה קרדיו, בשביל להוריד את הקלוריות האלה. אני הולך לעשות משהו דרסטי, בשביל להשתמר, כאילו להעיף את האנרגיה הזאת, והתשובה היא לזה שלי, לא לעשות את זה אף פעם. אוקיי? מכמה סיבות. סיבה מספר אחת, זה שאתם לא תוכלו מחר כלום, אוקיי? זה לא יביא לירידה דרסטית במה שעשיתם. כביכול, אוקיי? כי אם עכשיו אני אכלתי, הגזמתי, כן? ואכלתי אגוזים, בדרך כלל זה יהיה כמה מאות קלוריות, ואפילו יכול להיות יותר מאלף קלוריות. אוקיי? אם אני הולך לצום, אני לא בדיוק הגיע אפילו קרוב להחזר של הקלוריות האלה. ההבדל שלי במשקל, למשך כמה ימים, יהיה פשוט, אכלתי פחות 2 קילו אוכל ביום, אז המשקל שלי כן ירד, כי אני לא אוכל. אבל מבחינת שומן עצמו, אני לא ממש אצא מזה בצורה טובה. ההפך, אני אשרוף פחות קלוריות באותו יום, כי אני לא אוכל, אז הגוף ימנע מלהוציא קלוריות. אז זה לא טוב. לאכול פחות, סבבה. להוציא שומן בכלל, ולאכול רק חלבון ונגיד ירקות, סבבה. לא לאכול כלום, גרוע ביותר, אוקיי? בנוסף, צום כזה יגרום לך לרעב,
יגרום לך לתחושת שאתה מפסיד משהו, שאתה ממש מונע מעצמך משהו, ואז אחרי כמה ימים אתה הולך לחזור על מה שעשית. כי זה הופך לסרף. אוקיי? אז לא לעשות את זה, לא להניש את עצמך, קרה, קרה. אז הוספת נגיד 1,000 קלוריות, אז ייקח לך עוד שבוע, או שבועיים להגיע למטרה שלך כביכול, כי עצרת בדרך. צום לא יתרום לזה. הוא רק יכניס אותך כמו שאנשים האלה שאלכוהוליסטים לא שותים, לא שותים, לא שותים, הולכים, שותים את כל הדבר, כאילו כל מה שהם יכולים למצוא, ואז שוב חודש לא שותים, ואז עוד פעם עושים את זה. אז במקום להיכנס ללופ הזה, ללולאה הזאת שהיא די הורגת, פשוט להגיע למקום של, אז אכלתי, הגזמתי, למדתי מזה, ומחר אני אוכל קצת פחות שומן. אוקיי? או שאני כל יום במשך השבוע אוכל פחות שומן, אבל אני אקפיד על זה. אוקיי? טוב, תודה. בסדר. סבבה. אוקיי. תודה רבה. ממש, ממש, ממש בכיף. חוץ מזה, הכל טוב? כן, בסדר גמור, תודה. יושב. נהנה לשמוע אותך. נהנה לשמוע אותך כל הזמן. תודה רבה. שמח לראות אותך איתנו. טוב, אז אנחנו נחזור לאוסנת, כי לקחנו וחזרנו, וגם אוסנת שאלה אם זה מומלץ או לא, מנשנשת קוקוס יבש ברצועות, וטעים וקריספי, ומוסיפה אבוקדו לסלט, סבבה. אז אוסנת, בואי, כאילו, אם את רוצה, אם זו השאלה שלך, אחלה. לא, זה לא השאלה, אני זה נתתי כהערה לגילי, אני לא יודעת, אבל שביקשה לדעת מה אחרים עושים, אז אמרתי מה אני עושה. לא יודעת אם זה טוב או לא, אני בטח לא מומחית לעניין. אוקיי. אבל כתבתי. אוקיי, אז כן, סורי, כתבתי אותך. אבל אני כן, יש לי גם להגיד שהשבוע היה ממש בכיף, וגם התוצאות שלי, אני מרוצה מהם. אני מבינה שאני קצת בגרעון בכל ואני צריכה לעלות ואני אעשה את זה, ועכשיו גם הבנתי את הרציונל למה לא כדאי להיות בגרעון, כאילו קצת בחלבון, קצת בכל ההוריות, קצת בפחמם, כאילו קצת אני, כאילו אני מרגישה שאני מגיעה ל-80% מההמלצות פחות או יותר, ואני חושבת שאני עלה יותר. אבל יש לי שאלה קצת חריגה אולי, אני הולכת בשבוע הקרוב לצאת בעצם, לא לפרוש, אבל לצאת מהתוכנית כי אני נוסעת לחול, ואני לא חושבת שאני אוכל לעמוד ב... לא אוכל וגם לא רוצה, זאת אומרת, זה לא רוצה לעמוד ב... בתירונות הזאת שיש לנו. ואני בעיקר, השאלה שלי זה מה אני יכולה לעשות כדי למזער נזקים. זאת אומרת, כאילו על איפה כן לשים את, נגיד ההתלבטות שלי היא, האם להימנע ככל שניתן נגיד מפחממות לעומת דברים אחרים, מה אני, כאילו איזה, כאילו בגדול באמת ברור לי שאני אצא מזה, אני לא אתפרע, אבל אני לא הולכת לעשות את התוכנית, אפילו לא קרוב אליה, אני מניחה במקום שבו אני אהיה ובתנאים שבהם אני אהיה. אוקיי, אחלה, אז אני אתייחס לזה. אז קודם כל, אני כן אתן הערה שלא אוכל להיות במסגרת בתוכנית, זה לא נכון בעליל, זה אף פעם לא נכון. אוקיי, זו החלטה שלך שאת מחליטה שאת לא רוצה. ואני אומר את זה כדי שכולם ישמעו, כי אף פעם אין מצב לא להיות מסוגלים לעשות את זה. לא משנה איפה אנחנו נמצאים, כי תמיד יש בחירה, ותמיד יש גישה. אוקיי? Mm-hmm. כי אנחנו במקום ללא אוכל בכלל, או במקום של, לא יודע, כאילו, אין להם אוכל בריא. כן? ובדרך כלל אף אחד לא הולך למקומות האלה. ויש לנו אנשים, גם במרזור הזה, נדמה לי שבשבוע הראשון היו בחול והכל היה סבבה. ובמרזור קודם גם כמה אנשים נסעו לחול והכל היה סבבה. עכשיו, אני גם אדחוף את זה שוב, כן? ואני מכניס את הדברים האלה כי זה תוכנית קבוצתית ואנשים מקשיבים וכל אחד לומד לשאלות שלו עצמו. כי אלה, כן, המטרה היא לצאת מהתוכנית,
לצאת מקיטוזיס ולצאת מאורך החיים הזה, אף פעם אין שום סיבה או תירוץ לעשות את זה. כי בסופו של דבר מה שאנחנו עושים פה ומלמדים, זה לא איך לרדת במשקל, אלא איך להיכנס למצב שאנחנו אוכלים בצורה דומה פחות או יותר, תמיד, כל הזמן, לא משנה מה, ולא משנה איפה אנחנו. לא משנה איפה התנאים, כן? אני למשל טס מלא, אני טס לחול, אני טס לחופשות וכאלה, גם אשתי, אנחנו לא אוכלים מחוץ ממה שאנחנו אוכלים. כן? אנחנו יכולים לאכול גלידה קטנה פעם בחצי שנה במסעדה מאוד יקרה, כי זה משהו מדהים, אבל אנחנו לא הולכים כאילו להבדיל את הדברים האלה ולהגיד, עכשיו אני בחול, אני בחופש, אז מבחינתי אני בהפסקה מאורך החיים שלי. באורך החיים שלי הוא לא בשביל הירידה במשקל, הוא בשביל שאני אהיה בריא. והאם שווה לי סתם לטוס לאיטליה, ועכשיו, אז אני שבוע אוכל מה שבא לי, אני אוכל פיצה ופסטה בשביל ליהנות, לי אישית זה לא שווה בכלל, כי אני יודע בדיוק מה קורה לי בתוך הגוף שאני עושה את זה. אוקיי? ואני יודע בוודאות מה יקרה, ואז אני לא עושה את זה, כן? כי טעים זה לא פונקציה. בגדול. אוקיי? טעים זה רק בדקות ראשונות, ואז בערב או יום אחרי זה אני מתעורר עם כאב בטן, או שחם לי, או שאני מזיע בלילה, או שאני יושב בשירותים, כן? או שיש לי איזה משהו שקורה לי באור, או שאני עייף. כן? כל מיני דברים כאלה, למשל. בלי קשר לזה שסוכר עולה, וקולסטרול כאילו בטווח ארוך, וכאילו לא משנה. זה הדברים שאני מרגיש מיידית. כן? כמו שאני עכשיו אקח מיץ תפוזים, כוס, אני אשתה אותו, שעתיים אחרי זה אני אהיה בשירותים. היה לי שווה? לא. היה לי טעים? סבבה. נהניתי. אוקיי? אז אני, זה קודם כל הדיסקליימר הזה. ותמיד, תמיד, תמיד אפשר למצוא אוכל אמיתי בכל מקום, בכל מסעדה, אז יש קצת סוכר ברוטב, אז מה? זה סבבה, כן? אבל אני לא אבחר לאכול עוגה. אני לא אוכל, לא אבחר פסטה או משהו כזה, כי זה לא טוב לי. זה לא עונה לאורך החיים שלי, אבל אני מדי פעם, ממש, ממש בצורה נדירה, אני אוכל משהו שהוא לא קשור לתוכנית, זה כבר לא תוכנית, זה אורך החיים, כי זה נדיר וזה קטן וזה פעם אחת וזה ארוחה אחת. או אפילו מנה אחת בארוחה. עכשיו, לשאלתך, איך את נמנעת מלהגזים או למזר נזקים, שאלה שוב, מה המטרה שלך? האם המטרה שלך לצאת מזה ולאכול מה שבא לך בלי לחשוב על זה ועדיין למזר את הנזק? או שהמטרה שלך ליהנות בצורה מוגבלת, ולמזר נזק ככה, כי בעצם כאילו, זו השאלה, כן? וכי בדרך כלל מה שקורה, כן? אוקיי, okay, אני אגיד אולי קצת, אני אחדד את הדברים. האמת היא שאתה, אני שלושה חודשים בתזונה קיטוגנית, אני די הקפדתי על הדברים, ברגע שהגעתי לתוכנית אז אחד מהדברים המשמעותיים שעשיתי זה באמת ליצור את הגירעון הקלורי שכנראה לא היה לי קודם עם הרבה מאוד שומן, או שומן באופן יחסי יותר, אוקיי? אני לא כזאת שאני בשום דבר אני לא מגזימה, ואני כן מאוד מקפידה ומאוד מתאים לי הקרונומטר הזה, וגם לא התחלתי עוד לגמרי עם הנושא של הספורט כמשהו עקבי. אני לא חושבת שאני אאמץ את אורח החיים הקיטוגני כאורח חיים, מבחינתי זה לא המטרה, המטרה הייתה לרדת במשקל, אם להגיע, אני מרגישה מצוין, אני מאוד שמחה עם זה, אבל זה לא בחירה שלי כאורח חיים. מצד שני אני נורא מפחדת מכל מה שאתה אומר, כי אני הולכת לנסוע לטיול וממש לא בא לי לשבת בשירותים, לסבול מכאבי בטן ועוד כל מיני דברים כאלה.
ובטח לא שזה יפתיע אותי שם, זאת אומרת, כאילו שאני, אז אני, כאילו אני, מה בעצם גורם להרגשה הרעה, בעיקר העלאה משמעותית בפחמימות, או כאילו מה, אני בעיקר מפחדת מזה, זאת אומרת שזה יהרוס לי את הטיול בעיקר. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לשאול, האם מישהו פה יצא מקיטוזיס והרגיש את זה פיזית? יש מישהו כזה בקבוצה? לא חייב שיהיה, אבל אם יש תרים, כאילו, תיכנסו. כי, ואם לא, אני אספר. תראה, יהיו סנדוויצ'ים למשל שמה. אני יצאתי גם, ובאמת, לא בתקופה הזאת שאנחנו ביחד, זוליאן, אבל כן, בפעמים הקודמות, היו לי שלשולים איומים וכאבי בטן, והרגשתי ממש רע וגזים עוד הפעם, ולא ישנתי טוב בלילה, מחירות וזה. לא יודעת אם זה שווה את המחיר. אוקיי, אז הנה דוגמה, כן, אני לא... תודה לי, נור. אני לא מנסה לדחוף את זה בכוח, אני פשוט רציתי עדות ממישהו, ומה שקורה... גם לי יש את אותם תופעות, כל פעם שאני אפילו מנסה לאכול, אפילו לא עכשיו לצאת לגמרי ולהתחיל להתפרע, מספיק שאני אוכלת משהו אחד, שהוא לא לפי התזונה, אני ישר מרגישה רע. ישר, זה עניין של רבע שעה, 20 דקות אחרי, אני כבר מרגישה את זה בבטן, ממש. תודה לך. הלאה, טוב. אז אסנת, אני אתייחס לזה, כן? וזה יכול להישמע היום ונורא, וחלק מהאנשים אומרים, או, זה נורא התזונה הזאת, כי זה מה שגורם לי לא להיות מסוגל או מסוגלת לאכול כמו שאני רוצה אחרי זה. אבל זה לא העניין. אוקיי, אז קודם כל אני אחזור למצב קודם, כן? של אני אוכל תזונה רגילה, מערבית, whatever, ישראלית, אמריקאית, לא משנה מה, אני אוכל מה שבא לי. אני... בגדול, יערה, אין בעיה, סבבה. המשך ערב נעים, תודה שהיית איתנו. אז אני אוכל מה שאני אוכל, וכל בן אדם, או כמעט כל בן אדם, שאני מכיר או יכול לתאר לעצמי, הוא רגיל לזה שלפעמים לא מרגישים טוב. לפעמים יש, וסליחה, אני הולך להיות צבעוני, יש שלשול, יש עצירות, יש כאבי ראש, פתאום יש גזים, פתאום יש, איך קוראים לזה, heartburn, אני בטח, מישהו יתקן אותי, צרבת. צרבת, יפה. יש צרבת, כן? מזיעים בלילה, מתעוררים בלילה ולא יכולים להירדם, או שפתאום אנחנו כאילו אחרי ארוחה כלשהי הם מאוד עייפים וקורסים, כן, כל אחד מכיר את התחושות האלה ברמה כזאת או אחרת, ורוב האנשים, כן, רוב המוחלט של האנשים פשוט חיים עם הדברים האלה, כי זה משהו שהוא סטנדרטי, אוקיי? כמעט כל אחד שהלך למסעדה לאכול סושי, קרה לו שפתאום הוא מוצא את עצמו במקום גרוע, יש כאבי בטן, או שוב שירותים, ואז אנשים אומרים, הדג לא היה טרי. אוקיי? שזה אף פעם לא הדג, אגב. ב-99% זה לא הדג. אבל כל התופעות האלה הן סטנדרטיות, הן רגילות, אנשים יודעים שזה ככה, וכמו שהגוף שלנו יודע להתמודד עם כל דבר ולהרגיל, אף אחד לא זוכר מתי זה קרה להם פעם ראשונה, שנייה, שלישית, כי אנשים חיים ככה שנים, אוקיי? והגוף מתרגל, אז כאילו שאני כל הזמן אוכל משהו ויש לי גזים, אז אני כבר גם לא מתייחס לזה בצורה כלשהי משמעותית, וגם אני לא מרגיש את זה ככה, פיזית. אם יש לי אי נוחות בבטן, סליחה, ויש לי בעיות אחרי זה, אני לא מתייחס לזה בצורה כלשהי, לא עושה מזה עניין. אם כואב, לי ראש מדי פעם, אז אני פשוט, אוקיי, כאילו, כואב לי הראש. אוקיי? אז כל התופעות האלה הן נקלטות במוח שלנו בצורה פחות, כאילו, משמעותית.
אז כמו בנות שלהם, כאילו, עד השלב מסוים, אז הם אכלו פיצה, אכלו גלידה, שירותים, סבבה, כאילו, זה ככה רגיל. שלא עושים שום דבר מזה, ופתאום אוכלים משהו מזה, ופתאום אני בשירותים, ולא, כאילו, לא היה לי שלשול חודשיים, פתאום יש לי פרספקטיבה שונה. פתאום יש לי כאב בטן, אני מתייחס לזה בצורה שונה, כי לא היה לי מזמן. כן? למשל, אני הייתי רגיל שיהיה לי, הייתי חוטף קור כל פעם שהייתי במזגן בקיץ, כן? אז במיוחד בארץ, במשרדים וכאלה. עכשיו, לא היה לי קור כמעט 7 שנים, לא היה לי כלום, לא שפעת ולא כלום, זאת אומרת, אני לא רגיל לזה. עכשיו, אם ברגע שמשהו מתחיל לדגדג לי בגרון או בזה, או באף, אני כבר בפאניק ואני אוטומטית מרגיש רע מאוד, למרות שעדיין לא קרה כלום. ועדיין, כאילו, כל זה היה, כאילו, אזעקות שווא, תמיד. כי לא הייתי חולה, אבל ההרגשה שזה נותן, זה בומבה. זאת אומרת, אני אקח את זה יותר קשה. אז זה מה שאני הולך אליו, זה שאנחנו, כתוצאה מאוכל, סליחה, חרה, תמיד הרגשנו לא טוב, אנחנו פשוט לא זוכרים את זה כשאנחנו בתזונת נקייה, ואז שאנחנו פתאום אוכלים משהו ומרגישים לא טוב שוב, אנחנו מרגישים את זה ב... פי כמה או כמה בהתחלה. אחרי זה פשוט אנחנו מתרגלים לזה, שאנחנו כל הזמן מרגישים משהו לא בסדר, ואנשים אפילו יודעים, הם אכלו מסעדה כאילו בסטייק האוס, אז הם בטוח יישבו בשירותים. סליחה, שוב, אני כל הזמן נופל על הדבר הזה. אבל מה שקורה, שאת אוכלת פחמימה בכמות מוגזמת, ועכשיו אני רוצה דווקא להגיד את זה לכולם, זה לא היציאה מהקיטוזיס. אוקיי? בדרך כלל, בכל מקום אנשים מתייחסים לזה, זה לא, כי כאילו יצאתי מהקיטוזיס, עשרה לי, זה מאוד מופשט, אבל זה לא היציאה מהקיטוזיס. בן אדם שיש לו תנגודת אינסולין, ברגע שהוא מגיע לרף מסוים של סוכר דם, הוא מגיב בצורה גרועה. זאת אומרת, יש עייפות, לפעמים יש כאבי ראש, לפעמים מתחילים לראות בצורה מאוד מעוותת. זאת אומרת, אני פעם ראשונה שקרה לי, פעם לא יכולתי לנהוג בכלל. הכל היה כזה, כאילו אני שיקור. יוליאן, זה אישי? אצל כל אחד זה אחרת? זה כמובן אישי, זה גם תלוי בכמות. אוקיי, ויש, כאילו מישהו יגיב לזה לאוכל מסוים, במיוחד סכרתיים, כמו שאת יודעת, את יכולה להגיב למשהו שהוא בכלל לא מפחיד כזה בצורה מאוד גרועה, ופתאום לאכול איזה משהו שלא יודע, וסתם, זה דוגמה, מלא עוגיות, וכאילו זה לא כזה גרוע. כן? זה נורא תלוי. אבל בסופו של דבר זה כן אישי. כן? התגובה יכולה להיות מאוד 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 דרסטית, ויכולה להיות פחות דרסטית. ולי זה, כאילו, אכלתי ממש, איך קוראים לזה? לא צלחת, בול שלם של שקדים מסוכרים, ולא הייתי במצב לתפקד יומיים. זה היה חודשיים אחרי שהייתי בקיטו. אוקיי? עכשיו, זה תנגודת אינסולין. הגוף שלך מגיב ממש בתגובה גרועה, אבל זה לא הכל. בנוסף, כל הגזים והכל, זה בגלל שהכנסת תכלס, באמת, זבל לגוף, והמיקרובים שלך, מקרוביומה, מגיבים בצורה של רגע. מנסים להריל אותם. אז אנחנו נפוצץ אותך. וזה בדיוק מה שקורה. זאת אומרת, זה תגובה מיקרוביוטית לאוכל כאילו שהוא לא אוכל. פרוקטוז וכל מיני כאילו דברים מעובדים ומה שמכניסים לאוכל בשביל הטעם, כאילו כל זה ייתן לגוף, למיקרובים, תגובה כזאת. זאת אומרת, זה גם לא רק סוכר. אז הם יגיבו בעצמם, גם כאבי ראש יכולים להיות, בעיות בטן מאוד מאוד כאילו מטורפות, כאילו מה ששפעת כאבה או שאיך שלא קוראים לזה, זה כאילו הרעלת כאבה, זה בעצם תגובה מיקרובית, זה לא חייב להיות שום וירוס, מרגישים מאוד מאוד רע. בנוסף, בגלל שהכנס גלוקוז לגוף בעודף,
הדלקתיות של הגוף שלך הולכת לעלות, ואין מה לעשות, זה כאילו, זה אחד הדברים הבסיסיים. ברגע שיש לי עודף גלוקוז בגוף, דלקת סיסטמטית מתחילה. ואז עוגרים הרבה משקל מים, חום גוף מאוד מאוד עולה, יחסית למה שאת רגילה, הקצב לב שלך מאוד מאוד עולה, ואת כביכול חולה. כי דלקת סיסטמטית זה חולי. והגוף שלך שוב מגיב בטן. אז שלושת הדברים האלה ביחד גורמים לתגובה לא נעימה עד מאוד לנעימה במישהו שהוא עם תנגודת אינסולין. מישהו שהוא ללא תנגודת אינסולין, למשל, שוב, כמוני, או נגיד אנסטסיה שלא פה איתנו היום, אבל היא באחוז שומן מאוד נמוך, אין לה תנגודת אינסולין, אין לי תנגודת אינסולין. אז אני עכשיו יכול לקחת קופסה של גלידה, ממש, לאכול אותה, ואני לא מרגיש כלום, מבחינת לא העיפות, סוכר לא קורס לי, שום דבר, כן? ובסופו של דבר מן הסתם הוא יקפוץ לי אם אני אבדוק, אבל הוא יירגע מהר מאוד. מן הסתם, אם אני אמשיך לחזור על הדבר הזה בכוח, אני ארגיש את זה. אבל, כן, אם זה יהיה נגיד לחם, אז אני ארגיש רע מאוד, כי עכשיו אני הכנסתי משהו שהוא לא טבעי לגוף. כן, והמיקרובים שלי יתחילו לצעוק. אז אני לא אגיב מבחינת תנגודת אינסולין, אבל מבחינת גזים ושירותים, אני אגיב בגדול. אוקיי? וגם כאבי ראש אולי. אז מאוד לא מומלץ, אוקיי? ואני אוסיף, אנשים שהם אוכלים מאוד נקי, אבל כן אוכלים פחמימה, כן, נגיד אורז ותפוחי אדמה בכמויות, הם לא יגיבו בכלל בצורה כזאת של מיקרובים וכאלה וכאבי בטן, פשוט סוכר שלהם יעלה, זאת אומרת זה הולך לכל מיני כיוונים, בדרך כלל בן אדם שבא מרקע שהוא פחות בריא, הוא מקבל את כל הדברים האלה ביחד. אז, וזהו, ואז צריך לקחת החלטה בסופו של דבר ולהגיד, כן, ואני לקחתי החלטה הזאת בעבר הרבה פעמים, ועכשיו אני משתדל שפשוט לא להיכנס לזה, אני הולך לאכול משהו טעים, ויהיה לי מדהים, אני ארגיש מצוין 5-10 דקות, חצי שעה, ואחרי זה כנראה שלא. ויכול להיות שזה גם יערוס לי חצי יום או יום או יומיים או שלושה. עכשיו אני צריך לקחת החלטה האם זה שווה לי. אוקיי? ובסופו של דבר זה החלטה בוגרת וכל אחד הולך עם עצמו. זה כן מן הסתם. אני יכולה להגיד לך משהו, ג'וליאן, אני לא יודעת, זה נכון שזה החלטה בסופו של דבר, כי אף אחד לא מכריח אותנו זה. אבל עדיין, לפעמים זה מרגיש כאילו יש... זה לא נכון, אני יודעת שזה לא נכון, כי אני בן אדם בוגר, אבל אתה יודע, כל הבולמוסים והדברים האלה, זה בטח לא החלטה מודעת של, הנה אני אוכל מתוק, אני אוכל מלוח, אני אוכל מתוק, אני אוכל זה, כי אתה לא שולט בזה באיזשהו שלב. אני לא מסכים איתך, כי בסופו של דבר, ברגע שיש, אני מסתכל על התפריט במסעדה, אני הוא המחליט. אוקיי? כן, זה בדרך כלל לא קורה במסעדות, זה קורה שאתה נופל על השטויות של הילדים או דברים כאלה לרוב האנשים. יפה, אז זה תמיד בא בשרשרת של דברים. קודם כל, אני החלטתי לקנות את זה הביתה, כביכול בשביל הילדים. הרבה פעמים, אגב, הדבר הזה בשביל הילדים הוא לא נכון, כי אולי הילדים בכלל לא ממש אוכלים את זה, ואני, זה תירוץ, אגב, אני לא אומר שזה המקרה, אבל הרבה פעמים זה כן. אוקיי, עכשיו, משם שוב החלטה, זה בבית, יש לי את זה, זה יותר קשה כי זה שם, אבל אני עדיין לא נופל על זה, כאילו אף אחד לא באמת נופל. הנפילה זה שכבר עשיתי את זה, כן? ואז אני לא יכול לעצור, אבל אם עומד לי, לא יודע, הקופסת של סיריאל, איזה, לא יודע, קורנפלקס כזה על השולחן, ואני אומר, אוקיי, אני אקח קצת טיפונת, אני כאילו לזכור את הטעם מלפני, ואני לא אגע בזה יותר, רק לטעום, אני כבר לקחתי את ההחלטה. זהו, דצית, אבל מכאן כאילו זה, אתה יודע. כן, והעובדה היא שברגע שלקחתי קצת, אני לא יכול לעצור את זה. אני אעצור שיהיה לי רע. נכון. שתיגמר הקופסה או משהו כזה, ואז אני אסנה את עצמי.
כן? אבל ההחלטה תמיד, תמיד הייתה שלי. זאת אומרת, אין, אף אחד לא מכריח אותנו לאכול דברים, אנחנו לא בכלא, אין אוכל לא קופץ לתוכנו, כן, זה שוב לא, אליס בארץ הפלאות, כאילו, זה תמיד החלטה שלנו, ולפעמים אנחנו לא מעריכים מה הולך לקרות אחרי זה, נכון? לפעמים אנחנו לא אכפת לנו באותו רגע, כי הדופמין שלנו קורס או עולה, ברגע שאני רואה אוכל שכאילו אני אוהב, אני רואה, לא יודע, אגוזים או גבינה, פתאום אני מרגיש בחוסר של משהו. לא חסר לי, לא רציתי, לא כלום. פתאום אני רואה את זה, ופתאום אני מרגיש, איזה פספוס, אני לא יכול לקחת את זה. ואז זה גורם לי לקחת את זה. איך אתה מתמודד עם זה? איך אני מתמודד את זה? שני דברים. קודם כל, לא להכניס את זה הביתה, כן, מיוזמתי. ודבר שני, הרבה הרבה משמעת. וזה עבודה, כאילו, כמו שאני לא הולך, לא יודע, לקפוץ מהגג עם בלי, או לעשות משהו מטומטם, או לנסוע 200 קמ"ש בכביש כי כיף לי, אני לא, רוב הזמן לא הולך לעשות את הדבר הזה, אם יש לי את זה בבית, כן? אני, וזה קשה, אבל זה אימון, זה כמו שריר, כי כל שעושים את זה יותר, יותר קל לעשות את זה. אבל אם כל פעם, פעם בשבוע, אני אומר, יאללה, אני אוכל כבר משהו, אז זה אף פעם לא עוצר. אוקיי? ומשם, שוב, מה שאני ממליץ לחוסנת לעשות, כן? זה עדיין ללכת לפי תבנית כלשהי שתעזור לך, כן? שתדרוש רמה מסוימת של משמעת, אבל היא תעזור לך לא לעשות יותר מדי נזק ואולי גם איכשהו להתרגל לאורך החיים, כי בסופו של דבר תזכרי, ברגע שאת עוצרת וחוזרת לאכול כמו שאת רוצה, את תעלי את המשקל חזרה, נקודה. אוקיי. תראה, אני טוב, קודם כל הגישה שלך היא קצת קיצונית מדי בשבילי, ובסדר, אוקיי, אני מקבלת את מה שאתה אומר. אני, התובנה שלי מתוך הסיפור הזה היא הפוך אולי ממה שהתכוונת, אבל בעיקר שאני בעצם, כדי להימנע מכל התופעות האלה שם, אני אתחיל כבר עכשיו, לא באופן מוגזם, אבל לאכול את התזונה הנורמלית, כדי שאני לא אסבול שם מכאבי בטן ושלשולים, ואם זה יהיה אז שזה יקרה בבית לפני שאני נוסעת. ובעוד שבועיים אני אספר לכם איך זה היה. מעולה. ושוב, זו החלטה שלך. פשוט חשוב להבין מה יכול לקרות, וזהו. לא, תשמע, אני נגיד ברור לי שאני אוכל שם סנדוויצ'ים או לחם, אוקיי? אני לא נגעתי בלחם 3 חודשים. זה מפחיד אותי. אני לא, אבל ממש לא בא לי שאם אני אוכל פרוסת לחם וזה יהפוך לי את הכל לזה, שזה יקרה שם, אז אני מעדיפה שזה יקרה פה. אז ונראה אם אכן כשאני אוכל לפרוסת לחם אחרי 3 חודשים, מה היא תעשה לי? יכול להיות שכלום. יכול להיות שאת צריכה 2 פרוסות או 3. כן, או סנדוויץ' שלם בשביל... לא חשוב, כאילו לא נגעתי לא באורז, לא בתפוחי אדמה, לא בכל מיני דברים שהם, כן, חלק בסיסי קצת בתזונה אצל רוב האנשים, ובסדר, אני אראה, אני לוקחת את הסיכון ואני אספר לכם ב... אחלה, אני בכל מקרה כן הולך לעשות את זה גם אם את לא רוצה, אבל ההמלצה שלי זה שאת בחול ואת במסעדה, כן, וגם אם יש לך לחם על השולחן, לא להתחיל ארוחה מלחם, לא להזמין אוכל, כאילו, וגם זה נכון לכל אחד אגב, כן, זה לא משנה. אני אשתדל כמה שיותר, אני לא הולכת כאילו עכשיו להתנקם בדבר הזה, אבל אני אהיה במקום עם קבוצה שאני לא בטוחה שתהיה לי שם יותר מדי בחירה. יש לך מה? בסדר, בחוויה שלי, אוקיי? אני לא בא לי להיות כזאת שעכשיו מחפשת את הצ'ופצ'יק של הזה במקומות שבהם אני... לא צריך, וכאילו הנה השיטה היא די פשוטה. קודם כל תזמיני מנה עיקרית. אין, אני לא הולכת למסעדה, אוקיי? מה שיתנו לי לאכול זה מה שאני אוכל, אני אהיה בשטח. אני לא אתחיל לעשות שם כל מיני דברים, בשטח אוקיי, מורכב. אז להעדיף חלבון קודם, וירק,
ואחרי זה... לאכול קודם חלבון וירק, ואחר כך רק אם אני רעבה להוסיף את הפחמימה. למשל, זה סוגה טיפים נגיד. אם בא לך, עדיין, כן? אז את, כן. מה ש... כמה שבא לך, כמה שאת רוצה, שומן ופחמימה. כן? ואם אכלת ובא לך משהו מתוק, יאללה, אוקיי? אבל אם, ושוב, אם אכלת נגיד לחם לפני שאכלת את החלבון, לא משנה מה יקרה, את תרצי יותר מתוק. ואת okay. תרצי יותר לאכול ויהיה לך יותר תיאבון, וזו הסיבה היחידה שנותנים לך לחם במסעדה, למשל, בהתחלה. כדי שתזמיני יותר. אני יכולה לוותר על הלחם במסעדה, אבל אני יודעת, לפי מה שראיתי, האוכל שם זה כזה שאני אצטרך לאכול קצת תפוחי אדמה ו... אפונה וכל מיני, לא חשוב, לא משנה. זה ממש לא, כאילו, כן. לא הדברים שאני מדבר עליהם. אני יודעת. בסדר, אני אעשה את הניסיון ונראה מה יהיה. אוקיי, תודה. ממש בכיף. אז דיברנו עם אסנת, בני ונת, אריאל, גילי, אוקיי. אני רואה שעדן גם איתנו. עדן, מה קורה? ואני... אני אגב, בסדר. אני... מהזום במחשב, אז אין לי פה את המצלמה, לא מהטלפון. האמת שהיום פחות בא לי לדבר, אני רוצה להקשיב. אוקיי, סבבה, אבל הכל בסדר? כן, בסדר, ברוך השם, בסדר. זה מה שחשוב. זה מה שחשוב, ואגב, אני מצטער אם אני מדלג על... אנשים חושבים שאני מדלג עליהם, אני פשוט הולך לפי רשימה שאני רואה. וככה יותר קל, ככה אני לא אבד אף אחד. אז לינור, מה קורה? אני בסדר, מתוששים מהקורונה, בעלי עוד לא החלים, אני החלמתי, סך הכל בסדר, אני חושב מסתדרת עם התזונה. אני, הדברים שאני כאילו יותר מרגישה השבוע, יכול להיות שבגלל הקור זה יותר כאילו רצון לדברים חמים, גם בשתייה וגם באוכל, וגם אני... לפעמים, אני כן משלבת קצת גבינות, כאילו גבינות שמנות בארוחה. נגיד עם קרפצ'ו אני יכולה לגרד על זה פרמיג'אנו, גבינות כמו סנטמור, וזה נגיד כמה פרוסות עם כוס קפה או כוס תה. אני מאוד אוהבת את זה. זה ככה משהו שעוד לא, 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 לא עזבתי אותו. אני באמת נורא אוהבת גבינות. זהו. אוקיי, סבבה, יש לך שאלות? כן, אולי אתה תוכל להרחיב, אולי אתה תוכל בהקשר הזה להגיד, כאילו, האם גבינות שמנות זה משהו שהוא באמת גרוע, או סביל בתוך התזונה, או כאילו איך אתה מתייחס לזה? אוקיי. ולא, אני, אתה יודע, אני די שואלת בקבוצה, וזה, אני די פעילה, אז... נכון, את פעילה, זה עוזר לך הרבה. כן. אוקיי, סבבה. אז קודם כל, לכל מי שלא קרא, במדריך יש דף שלם שאומר למה לא אוכלים גבינות ואגוזים. אתה יודע שקראתי הכל. כן, כן. אז זה די מסביר. עכשיו, אני ארזור... אבל זה לא, אין לי בגבינות, זה לא כאילו כמו שאתה עם האגוזים, אני לא אוכל עכשיו כאילו הר גבינה. וזה הבדל גדול. בהחלט... וזה הבדל. אני בהחלט כאילו יכול... לא, אני לא, זה לא נגיד כמו... אתה יודע, לא יודעת מה, שאנשים סוגלים לפרק חבילת שוקולד אם לקחו קוביה, לא, לא, גבינות לא, אני לוקחת באמת כמה פרוסות או מגרדת פרמיג'אנו מעל, אז בהיבט הזה זה נראה לי פחות נורא, אלא אם תגיד אחרת, פעם הוא... לא, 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 עכשיו, שוב, הכל תמיד קשור בכמויות. גבינות, קודם כל, מבחינת בריאות ותרומה לבריאות, אין שם כלום, אוקיי? וזה דבר אחד. אוקיי, כאילו למשל, אגוזים יש בהם משהו, גבינות זה סתם שומן עם קצת חלבון, ושומן לא מהסוג התורם והברא, אוקיי, ולכן מבחינת תזונתית, אין כאילו שום דבר. מצד שני, לא סידן, לא כלום בגבינות השמנות, כלום לא נספק. לא סידן, לא משהו שלא תקבלי בצורה אחרת, בריאה יותר. אוקיי? זאת אומרת, אם יש שם משהו, זה לא אומר שיש שם מספיק, או זה כאילו מקור טוב לך. אוקיי? עכשיו, גבינות זה אוכל מעובד,
שמאוד מאוד מאוד עשיר בשומן. מה זה אומר? וכאילו זה אמור להיות הנושא של השיחה שלנו, ואם לא נספיק, אגב, אז השיחה, הרצאה שאני עושה ביום שני לקבוצה הגדולה, זה רק על זה, אוקיי? אז מקסימום נדבר על זה שם, אבל זה אוכל מעובד, וזה אומר שלקחנו חלב, זרקנו את רוב הדברים הטובים לפח, על ידי עיבוד, נכון, הוצאנו פחמימה, אבל על חשבון הזה ממש דחסנו לשם קלוריות, ועכשיו זה משהו קטן, מפוצץ באנרגיה. והסכנה שם, שמי שבאמת אוהב גבינות, ואוכל אותם דרך קבע, קשה לו מאוד ליהנות מפרוסת גבינה, אוקיי? ונגיד, פרוסת גבינה יכולה להיות, נגיד, 150-200 קלוריות, אוקיי? זה יכול להיות בערך 30 גרם של שומן בפרוסה יפה, אוקיי? ויש פה אנשים שיכולים לאכול סך הכל 60 ביום. אז לקחת את זה בפרופורציה ולהגיד, אוקיי, אני אוכל כמה ביצים ואני אוכל סטייק ואני אוכל דג ואני אוכל זה וזה וזה וקצת אבוקדו, או שאני אוכל שתי פרוסות גבינה. מה ייתן לי יותר תזונתית, מה ימלא אותי יותר, ומה ישאיר אותי יותר רעב, כאילו פחות רעב, ועם פחות רצון לעוד. אם מישהו אוהב גבינה ולוקח פרוסה ואוכל אותה, זה פרוסה קטנה, היא כאילו גומרים אותה מהר, רוצים עוד. בדרך כלל אומרים, עוד פרוסה, או עוד משהו, כן? ובגלל שגבינה, שוב, לרוב האנשים זה כן עובד ככה, מעלה דופמין וגורמת לרצות עוד, בלי קשר לטעם אגב, ללא קשר לטעם, וטעם רק מוסיף לזה, מאוד קשה לעצור את הדבר הזה, אוקיי? ולכן... לא, אני לא אוכלת את הגבינות, אני יכולה לקפלת אותן, אני רושמת את זה גם כן בפרומטר. כן, אני יודע, אני יודע, אבל שוב, אנחנו מדברים בצורה כללית ולא בהתייחסות אלייך ספציפית. נשאל על איך זה עובד. אוקיי. ולכן, אני נגד גבינות בתוכנית, כי שוב, רוב האנשים שיתחילו לאכול גבינות, הם ייפלו. אוקיי? גם אם אכלתי עוד פרוסת גבינה ואכלתי עוד 100 קלוריות ביום, אני הגזמתי, כן? זה הרבה. עוד 10 גרם של שומן ביום, זה לא טוב. במיוחד אם אני משלם על תוכנית, אני רוצה תוצאות, ואני דופק, יורה לעצמי ברגע, זה בדבר הזה, כן? עכשיו, אם יום אחד אני אוכל פרוסת גבינה, ואחרי זה יומיים אני כאילו מגביל את עצמי בשומן, סבבה, אבל אני אהיה יותר רעף, כי שוב, אני יכול להכניס יותר אוכל באותו מקום, במקום הגבינה הזאת. עכשיו, מי שלא ממש אוהב גבינה, וואלה, סבבה לו, כי הוא לא הולך ליפול על זה. בנוסף, כן, בסופו של דבר, אם זה נכנס לתוך המסגרת השומן, אז זה נכנס, אוקיי? אם כל עוד לא הגזמתם ואתם כנים עם עצמכם, סבבה. אם כל עוד אתם יכולים באמת לשמור על הדבר הזה. בנוסף, אם אני מדבר עכשיו על לאכול גבינה, אם לקחתי קצת פרמיז'ן ושמתי בסלט, אם לקחתי 10-20 גרם אגוזים ופרסתי בסלט והרבבתי את כל הדבר הזה, מעולה, כן? כאילו, אני עשיתי את זה יותר טעים, ואני לא הולך להגזים או לנשנש גבינה או אגוזים בגלל שאכלתי סלט, כי זה לא אותו טעם וזה לא עובד באותה צורה. אני לא אוכל את זה באופן מרוכז. אוקיי? ולכן אף אחד לא רץ לאכול פרמיז'ן מהמקרר, אחרי שהוא אכל סלט עם פרמיז'ן, אבל אם לקחתי פרמיז'ן מהמקרר, אכלתי חתיכה, אני ארצה עוד, כי זה לא עובד באותה צורה. ואף אחד לא רץ לפתוח, לא יודע, שקית של אגוזים אחרי שהוא אכל סלט עם אגוזי מלח, כי זה לא נותן את אותו אפקט. אוקיי? אז גבינה, כל עוד יכולה לאכול את זה באחריות, ולא להגזים, מעולה. רוב האנשים לא יכולים. אוקיי? או שהם יסבלו מזה. אוקיי?
הם עד שיש לי משהו אחד שאני יכולה לאכול אותו באחריות, ג'וליאן, תיקח לי גם אותו. אני לא לוקח, אני רק אומר שבסופו של דבר, אני צוחקת, זו הכוונה. לא, כי אני יודעת שדברים אחרים, באמת יכולה להיות לי בעיה של כמות, שאם אני מתחילה ואני אומרת, לא יודעת מה, אני אוכל איזה משהו, איזה הוגיה או איזה זה, אני יודעת שזה לא ייגמר בזה. אבל בזה זה כן נגמר בזה, שם לא הייתה לי, לא הייתה לי בעיה. אוקיי, בנוסף, חלבי לחלק מהאנשים יגרום לתקיעה במשקל, לא בגלל שומן, אלא בגלל שזה גורם לחלק מהאנשים לאגירת מים. ולפעמים כל מה שאני צריך לעשות עם בן אדם שתקוע, זה להוריד לו כף, כאילו שמנת כבדה שהוא שם בקפה. אז אם ניתקע, אז אנחנו נדע. אז בגלל זה צריך, יש לנו גרפים ויש לנו... כן. ואנחנו מסתכלים על זה בצורה פוליסטית, כן? ולא... בסדר, תודה רבה. חייבים להבין איך הדברים האלה עובדים ולהשתמש בזה ככלים. כן? בדיוק כמו שאוסנת יודעת מה יכול לקרות והיא יכולה לנתב, לנווט לי מהדברים האלה כמשתמשת בכלי, מול אנשים אחרים שיגיד, אוקיי, אכלתי ועכשיו עשיתי נזק, או אלוהים, מה עשיתי, כן? אנחנו יודעים מה יכול להיות, אנחנו יודעים איך לעבוד עם הדברים האלה, וזה נותן לנו כלים. גם אם אני, שוב, לא הולך לאכול לפי התזונה או משהו כזה, יש לי כלים ואני יכול לשלוט. זה מה שחשוב, אוקיי? סבבה. אז תודה לינור. מי אצלנו הבא? תודה לך. ממש בכיף. רחל, מה קורה? בסדר. ככה כל שבוע מצוין. אני מאוד מתחברת לכל מה שנאמר כאן כל הערב לגבי החשקים. האמת היא שכל השבוע היו לי חשקים, כי כל הדברים הטובים כל השבוע היו לידי, גם בעבודה, גם בבית. חייבת להיות, להגיד שאני גאה שעמדתי בפני זה, וזה קשה ולא פשוט. עם כל מה שאתה אמרת, זה מאוד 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 לא פשוט. אבל היה בסדר. מעולה. אז קודם כל, מזל טוב, כי את עומדת בזה ומצליחה. דבר שני, אני אף פעם לא אמרתי שזה פשוט, אוקיי, ויכול להיות, כאילו, אני, כאילו... אמרת שזאת בחירה? לא, לא, ג'וניאל, אתה אומר שזאת בחירה. נכון, בסוף, בסוף, במבחן התוצאה. את נעלמת לנו. אבל גם אם אתה חושב על זה רציונלי, רחל, הקליטה שלך לא משהו, אנחנו לא שומעים אפילו חצי ממה שאת אומרת. אוקיי. יש מצב שאת עוברת למקום אחר? כי אני נורא רוצה להתייחס למה שאת אומרת. עכשיו זה בסדר? שמענו עכשיו ולא שמענו יותר מזה. אני רואה שאת מדברת אבל אני לא שומע את זה. אוקיי, רחל, אנחנו בינתיים נעבור לאני ואז... סבבה. ואם, או שאת יכולה לרשום את השאלה, אם ממש לא מסתדר. אוקיי, אני, מה קורה? מה העניין? אחלה. איך את מרגישה? ככה. יותר טוב? די, נבטר. האמת היא שלא. היום הרבה חורות וכאבי ראש. חטאתי היום, שתיתי קצת מרק עדשים, אבל זה לא עזר, כמובן. אבל בסדר, יהיה טוב. אוקיי, יש לך שאלות כלשהן? לא כרגע.
אוקיי, כן. את מאוד אפקטיבית בלשאול מתי שאת צריכה. אחלה. אז קודם כל, הרבה בריאות והחלמה מהירה, וכן, אני הגילי להתראות. טוב שהיית איתנו. אני כן, כמו שאמרתי לך, לגבי מה ששאלת, יש דברים שאוכל עוזר, יש דברים שאוכל עוזר, ובסופו של דבר, כן, אני בא ממקום של רפואה פונקציונלית ואינטגרלית, ולא כל דבר אפשר לפתור ללא תרופות, כן, בסופו של דבר, המצאת פניצילין כנראה הציל את האנושות, כן, או ברור, ולא, רובנו לא היינו פה אם זה לא היה קורה, ולכן אני מאוד נגד להשתמש בתרופות שלא צריך שיש פתרון אחר, אבל לפעמים אין פתרון אחר. אוקיי, ו... זהו, אז פשוט להיות נגד או בעד אף פעם לא עוזר, צריך כאילו לקחת הכל בפרופורציה. אוקיי, ולכן גם, נגיד, אני, שבא אליי מישהו עם בעיה שאמרו לו שהיא תיפטר, כן, מישהו בא עם גאוט ואומר, וואלה, אמרו לי שתזונה קטוגנית תפתור את גאוט, אמר, לא, היא לא תפתור. אם יש לך גאוט, יש לך גאוט. אפשר להיות בשליטה, אפשר לעזור לזה, אבל זה לא ייפטר. חייבים, תרופות, חייבים, רופא. אוקיי? אבל רוב הדברים הם לא כאלה, אבל לפעמים זה מה יש, כן? אז גם, וגם לי היה את זה, כן? אז אני יודע גם אישית. אחלה. בסדר, רחל, מה קורה איתך עכשיו? הצלחת? נראה לי שכן. נראה לי שכן. אבל אני באזור שהקליטה היא לא כל כך משהו, אז... כבר הבנו את זה. כן. אז תתייחס למה שאמרתי. אוקיי, אז אני חושב שלא שמעתי אפילו חצי ממה שאמרת. לא חשוב, אז אנחנו נעבור הלאה. לא, לא, לא. אני חושב שזה כן חשוב, ואני זוכר שאמרת משהו על זה שזה קשה, ואת מאוד גאה בזה שעברת את זה, אבל קשה, וזה לא פשוט, כן? אלכס, זה לא פשוט. אני אומרת שלפעמים, עם כל זה שבמבחן התוצאה, אני מסכימה שזה באמת החלטה מודעת, אבל אני אומרת שכשאתה עומד בפני פיתוי, לא תמיד זה מודע. כשאתה מחליט באמת לאכול, הרבה פעמים, זה, אני לא פחות מרגישה את זה שזה לא במודע, אחר כך אני מקל חץ, כן? אבל זה לא כל כך פשוט, ואני לא יודעת אם זה באמת משמעת עצמית. אוקיי, אז אני אגיב לזה, ואני אגיד שכל עוד את לא מודעת לזה, זה לא מודע. ברגע שאת כן מבינה שזה מה שקורה, את כבר איכשהו יש לך כלי קטן, כאילו גם אם את עדיין לא חזקה בזה, להבין שזה כן במודע, אבל את עדיין עושה החלטה, כן? זה יכול, ההחלטה היא בתת מודע בסופו של דבר, ולכן אנחנו צריכים לעצור את עצמנו, ולשבת ולחשוב, ולכן תמיד יש את העצה הזאת, שאומרת, רגע, סנת, אז, תודה רבה שהיית איתנו, ותודה לך, ונראה אותך אחרי זה. אז עצם העובדה שאנחנו מבינים שזו כן החלטה, יש שיטה שהיא יכולה לעזור לנו, ואם אנחנו, יש לי משהו על השולחן, אני יכול לקחת, אוקיי, אני לא יודע אם אני יכול להתמודד עם זה, אבל אני אקח שתי דקות, על השעון, לפני שאני הולך לאכול את זה. אוקיי? ואני אחשוב האם זה שווה לי. כן? שוב, זה לא קל. אבל יש הבדל בין אדם שלא מודע לדבר הזה, לאיך זה עובד, ואדם שכן מודע. וברגע שיש לי מודעות, יש לי כבר שליטה כלשהי שלא הייתה לי קודם. ואז זה כן נותן לי בחירה. יכול להיות שהיא קשה, אבל לפני זה באמת לא הייתה לבחירה, כי האוכל, כאילו, אני אוטומטית עושה את זה. ברגע שאני מבין את המנגנון, אני כבר עושה את זה במודע, כי אני יודע שיכולתי לא לקחת, שאני לא חייב.
עד כמה זה קל, זה לא קל, וזה נהיה יותר קל עם הזמן, כי זה תרגול, זה באמת כמו שריר, והגוף שלנו גם מגיב בהתאם, זאת אומרת, אם עכשיו יש לי, אני רואה אותם אגוזים, ויש לי תגובה דופמינית מאוד מאוד חזקה, פעם הבאה יש לי פחות, ופעם הבאה יש לי פחות, ופעם הבאה יש לי פחות. כל עוד לא לקחת. אני מסכימה. אני מסכימה, גם לי זה נגוזים. כן, ואז אני חס וחלילה לא אומר שאו, כאילו, הנה, זה דבר קל ופשוט, כאילו, מי שלא מצליח הוא לוזר. ממש לא, ממש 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 לא. זה פשוט עניין של מודעות, כן? וכמו שאני מלמד את הילדים שלי, שאומר, כן, את יכולה ללכת ולאכול את ה... לא משנה מה זה, זה פיצה ביום הולדת, או לקחת איזה חתיכת שוקולד שהיא כאילו מחוץ לתחום, אבל את יודעת בדיוק איך תרגישי אחרי זה, את יודעת שאת לא חייבת את זה, את יודעת שכאילו אף אחד לא הכריח אותך, ובסופו של דבר אין לך זכות להתלונן על זה שאת לא מרגישה טוב אחרי זה, כי עשית את זה בהחלטה. ואני כן, שוב, לא קל, אבל אם ילדים בני 8 יכולים לעשות את זה, כאילו להחליט ולא לקחת, אז גם מבוגרים יכולים. בסופו של דבר, כן? אבל זה דורש אימון, זה דורש משמעת, וזה דורש הרבה התמדה. ובסופו של דבר... זה דורש הרבה תרגול, אני מסכימה. נכון, כמו כל דבר שהוא קשה. בסופו של דבר, כי זה... וחשוב להבין שזה לא סתם כאילו החלטתי או לא החלטתי. פעילות מוח שלנו מוציאה המון אנרגיה. מחשבה מוציאה אנרגיה. אם אני עושה משהו אוטומטית, אני לא מוציא על זה יותר מדי אנרגיה. אם אני יושב וחושב וכותב, לא יודע, מסמך, אני חושב ואני שורף הרבה יותר קלוריות. כשאני עושה החלטה קשה, אני חייב להוציא על זה הרבה אנרגיה, והגוף שלי תמיד נוטה לשמור את האנרגיה, זה חוק שימור אנרגיה. אוקיי? כמו כל דבר. ולכן בדיוק כמו שבן אדם קם בבוקר ואומר, אני לא אלך לחדר כושר היום, כי קשה לי לקום, כי קר בחוץ, כי לא משנה מה, כי זה יותר קל. אותו דבר קורה שאם אני פשוט אקח את זה ואוכל, ואחרי זה אני גם אם אני אסבול, זה קל, כי אני לא צריך להקדיש לי איזה מחשבה או משמעת או משהו כזה. אז כואב לי הבטן, אז מה? מול לעמוד ולהחליט, וזה כן מרגיש כאילו זה מאמץ פיזי קשה לא לקחת את האגוז הזה, כי זה כן, זה עובד בדיוק באותה צורה. זה לא יותר קל מנגיד ללכת ולהרים משקל בחדר כושר שאני מפחד להרים אותו, ואני הולך בכל מקרה ואומר אני אנסה, אני ארים, הצלחתי, ניצחתי, כן? מחשבתית זה בדיוק אותו דבר, זה מוציא הרבה אנרגיה שאני בתת מודע לא רוצה להוציא, ולכן אנשים בדרך כלל הולכים על הדרך של פחות כאב. זאת אומרת, אם יש לי החלטה, אופציה אחת תמיד תהיה פחות כואבת. אוקיי? ואני תמיד, כאילו בן אדם כחיה, תמיד מנסה ללכת על משהו שהוא פחות כואב. אוקיי? וזה בדיוק מה שקורה. זאת אומרת, זה לא קסם, זה לא להגיד, זה סתם אוכל, זה ממש קשה, ואם זה לא היה, אז כולנו היינו בריאים וסבבה. אוקיי? ועובדה היא שלא. אז אני ממש לא רוצה כאילו להנמיך בחשיבות של הדבר הזה ובקושי. זה, וכאילו אפשר להגיד, זה פשוט מאוד, כי זה כאילו כן או לא, אבל זה לא קל בכלל. בכלל לא. אוקיי. אני ממש מזדהה עם מה שאתה אומר, אני, כאילו זה ממש נגע לי בנקודה, התרגול וה... ממש זה היה משפט, כאילו ידעתי הכל, אבל איכשהו חיברת את זה לחבילה אחת, זה ישב לי טוב בראש עכשיו. אני שמח, כן? וכאילו, אני מאוד שמח שיש לי פה קבוצה של אנשים שהם כן רוצים להשתפר, כן מבינים, וכן, כאילו, כמו שאתם שניכם אומרים, זה עבודה. זה כאילו, בסופו של דבר, אם אני אקח כל בן אדם שהוא מצליח ברמה כלשהי, הוא לא הגיע לשם על זה בגלל שהוא לא עשה משהו קשה ברמה כזאת או אחרת.
כל אחד שלמד משהו וקיבל מקצוע, הוא עשה משהו קשה יחסית. כל אחד שקיבל רישיון נהיגה, הוא עשה משהו קשה. זה שזה אוטומטי כרגע, כן, זה סבבה, אבל מי שלמד נהיגה במיוחד בישראל, זוכר את כל הטסטים וזה, ומורה מניאק וקשה וזה, כן, זו הייתה עקומת למידה, אבל זה משהו סטנדרטי מקובל שכולם עושים, אז כולם עושים את זה. כל אחד הולך לצבא ועושה טירונות ברמה כזאת או אחרת, וכל אחד מתלונן, לא משנה אם הוא ב-0.2 או 0.5, כן, כי זה קשה. אבל יש מסגרת והיא עושה את זה יותר קל, כן? וברגע שנותנים לבן אדם בחירה חופשית, כאילו אתה יכול ללכת ללמוד או אתה לא חייב ללכת ללמוד, זה יעזור לך, אבל כאילו אתה סבבה כך, אז בן אדם לרוב יעשה את הבחירה של לא לעשות את זה, כי זה הדרך ההתנגדות, פחות התנגדות, אוקיי? ואותו בן אדם מן הסתם הוא יהיה פחות טוב בחיים, במשהו, בסופו של דבר. ולא סתם האנשים האלה שהם אנשים שהם לרוב מצליחים, כל מיני מנכ"לים בעלי חברות, ואנשים כאילו שהם עם הרבה הרבה הצלחה, הם גם אנשים בריאים יותר, כי הם יודעים שבשביל לעשות משהו הם צריכים להיות מתפקדים. הם הולכים ויכול להיות לפעמים זה קורבן, אבל הם מקרבים את הכיף בשביל להיות בריאים ולתפקד, שגם יהיו שם בשביל המשפחה וגם לתפקד בתור משהו גדול, שצריך להיות, אני צריך להיות מפוקס על הרבה דברים. אם אני אוכל משהו וזה עושה לי פחות פוקוס, אז אני מבין שאני צריך להעיף את זה. לא משנה כמה כיף לי. כי בטווח ארוך זה מזיק. תודה רבה על התגובה ו... תודה רבה על ההסבר, זה עשה שכל. ממש בכיף, אוקיי. חס וחלילה, לא להגיד שזה קל. ההפך, לא. זה קשה, זה אמור להיות קשה, אבל זה נהיה יותר קל. זה נכון, אני מסכימה. ובסופו של דבר זה כן הופך לקל, בסופו של דבר. זה תהליך. כמו תודה. שקשה מאוד ללכת לחדר כושר למי שלא אוהב ומי שאף פעם לא עשה את זה. מאוד מאוד קשה. ואולי כואב, ואולי צריך לקום מוקדם, ולא מרגישים טוב, בסופו של דבר זה כן נהיה אוטומטי אחרי כמה שנים. או חצי שנה, כן? תלוי. אבל זה כן מגיע לשם. אבל זה חייב להפוך לשגרה. סבבה. דפנה, מה קורה? בסדר. השבוע היה סבבה. למרות שהייתי עם קורונה. הדבר היחיד שבאמת הפריע לי זה שלא יכולתי לעשות אימונים. אז רק הקפדתי על התזונה. אתמול ניסיתי לעשות אימון, אבל זה היה ביכולת מוגבלת. ניסיתי בלי המשקולות. אני קודם כל לצור אותך ואני אגיד שאני לא רוצה שתעשי אימון, לפחות שבועיים, עד שבועיים אחרי קורונה. באמת? כן, אני לא רוצה שתתאמני. תעשי הליכות, גג? שום מאמץ, כי זה עלול ליצור לך דלקת. היי, ג'וליאן, אז למה לי לא אמרת לא להתאמן? עד שיש לי סיבה לגיטימית שלא תקרא לתירוץ. ג'וליאן, אני ברוגז. הנה, אבל את חיה, לא? גם אני חיה, עשיתי אימון, אני חיה, אבל... מעלים את זה? אני לא ממש רוצה. אבל זה היה קשה. זהו, זה היה קשה, ואחר כך היה לי חולשה מטורפת וסחרחורות וכאבי ראש. אוקיי, זה משהו אחר, אבל אני לא רוצה שתתאמנו בגלל שיש תהליך וחלק מהאנשים יכולים להיפגע מבחינת לב. אוקיי, בגלל המחלה? בגלל שזה יהיה, כאילו, מי שיש לו נפגע... כמה זמן, כאילו, שבועיים אחרי שזה עובר? כאילו רק? כן. אוקיי. מה, יש עכשיו תופעה של מלא ספורטאים שהיה להם קורונה וקיבלו דלקת בלב, עכשיו יש כבר איזה שני כדורגלנים שפרשו לאחרונה. וואלה, לא שמעתי על זה בכלל. פורסמים. קריסטיאן אריקסן יש לו קוצב לב, וסרג'יו אגוארו ששיחק בברצלונה פרש לפני שבועיים. יפה, עדן, כאילו, הכירות שלך עם הכדורגל מראה את זה מאוד. אני מחור רציני. כן. יש לי
ידידה קרובה מאוד, שהיא ספורטאית והיא כל החיים התאמנה והכל, והיה לה קורונה, והיא מאנשים כמוני, זאת אומרת, אין, כאילו, זה לא משנה מה יהיה, אני הולך להתאמן, כן? כאילו, לא איזה עולם, כן? אם אני יכול לזוז, אני אלך להתאמן. והיה לה קורונה, והיא לא, כאילו, לא הרגישה את זה, כאילו, פשוט החיובית, וקצת חום, קוסומה, היא המשיכה לרוץ, היא רצה וכאלה, והסתבר שכאילו היא קרסה, והיא קרסה אחרי. והסתבר שיש לה משהו משפחתי, יש לה איזה דלקת בלב שהם לא ידעו בכלל שיש לה, כאילו, לא ידע. וזה יצא, והיא הייתה כאילו עוצר בכלל מהאימון חצי שנה אחרי זה בגלל הדבר הזה. אוקיי, וסבלה נורא. אז עדיף פשוט להרגיע, לזוז כמה שיותר הליכות, אבל לא להמיס. אוקיי? רק בגלל הדבר הזה, כי זה יכול תיאורטית לפגוע. זה שיש חולשה והראש מסתובב, זה לא קשור ספציפית לקורונה, אוקיי? זה קשור, חוזר לאותו מקום של המלח. שתיתי מלח. אבל, אם אני סתם, לדוגמה, צריך, ואני כאילו, מי שלא מכיר, אני בקיץ לוקח עד 17 גרם מלח כתוספת, בשביל לתפקד, עם האימון, אבל אני בזמן האימון שלי בדרך כלל שותה 5 בקבוקים, 4 בקבוקים של מים, כל אחד עם גרם מלח. אוקיי? בשביל התפקוד. אחרת אני, הראש יסתובב ואני יכול להתעלף ודברים כאלה. אוקיי? כי זה קשה, זה מוציא. אני מתאמן עד כמו שצריך. ואם עשית סט והראש שלך מסתובב, זה אומר שרמת נטרן שלך קרסה. לא, ההרגשות האלה היו אחרי שסיימתי את האימון. לקח זמן, אוקיי? כאילו, אז סך הכל היה קשה, אבל זה הצטבר ובום. כן, זה בן אדם רגיל, בדרך כלל הוא גם לפעמים מגיעים כבר הביתה מהאימון, ופתאום הכל קורס, כן? אם מישהו מתאמן בצורה יותר כאילו רצינית, וזה יכול לקרות כאילו ממש סיימתי סט, ופתאום כאילו אני על הרצפה. אוקיי? זה תלוי במאמץ. מה שקורה, שאנחנו חולים, הגוף שלנו מוציא עודף אנרגיה על עבודה מול מחלה. ממש הרבה יותר אנרגיה, כן? וכולנו יודעים שאנשים שחולים לפעמים מורידים הרבה משקל. זה גם כתוצאה מזה, מי ששוכב, כאילו הם זזים פחות, אז הם מאבדים שרירים, אבל זה יותר לכיוון של מי ששוכב בבית חולים הרבה זמן, אבל אנשים גם אוכלים קצת פחות, כי יש פחות תיאבון, כן? דיברנו עם כמה אנשים על זה, אבל גם אני יכול עד להכפיל כמות אנרגיה שאני מוציא ביום. תיאורטית. וזה מן הסתם ישפיע עליה על המשקל, אבל ביחד, זאת אומרת, אני מוציא יותר אנרגיה, אני חייב יותר אלקטרוליטים בשביל להעביר את האנרגיה הזאת. זאת אומרת, אני נפטר מאנרגיה, מהאלקטרוליטים הרבה יותר מהר. ועכשיו יכול להיות שבשביל שאני אהיה באותה רמת אנרגיה, שאני חולה או מבריא, אני צריך פי שניים. זאת אומרת, אם אני חולה או מבריא ויש לי כאב ראש או חולשה, והראש מסתובב, זה לא המחלה, זה לא נורמלי, אף פעם. למרות שרוב האנשים לא קיים את זה, כן, אני חולה, לכן אני כזה. זו תוצאה ישירה מזה שאנחנו מנצלים יותר אנרגיה, ויחד עם יותר אנרגיה יותר אלקטרוליטים. ותמיד יש את הרף הזה של אלקטרוליטים שניתן לקחת, שאני חולה, בשביל שוב להיות אנרגטי ולרוץ, כמו שצריך, כן? לא שאני רוצה שמישהו ירוץ, אבל אין סיבה תיאורטית לשבת ולסבול, אני חולה ואז כאילו לכן אני כזה, במקום כוס עם מלח, 2 כוסות של מלח, עד שאני מרגיש טוב יחסית, כן? אז כן יהיה לי חום, אבל אני לא חייב להיות ישנוני, ולא חייב לקרוס, ולא חייב להסתובב עם כאב ראש, בגלל שיש לי מחלה כלשהי. זה אף פעם לא תוצאה ישירה, זה תוצאה של ניצול יתר של אנרגיה. אוקיי? אז זהו, זה. עוד משהו, דפנה? זהו, דיברתי איתך כבר על המגנזיום. נכון.
הזמנתי כבר משהו אחר. מלט, זה בסדר? כן. המגנזיום, כן? כן, מעולה. מלט, אוקיי. אז הזמנתי מגנזיום שהוא רק, בלוי רק מזה. אוקיי. בלי שום תוספים. מעולה. עכשיו, שוב, מגנזיום, ציטרט ואוקסייד, הם ממש, המטרה שלהם... אני ממש רע. זה המטרה שלהם. לשחרר. עוד חיפשתי, ועוד הסתכלתי וחיפשתי לראות שלא כתוב שיש אותם, ואחר כך כשצילמתי לך ראיתי שכן כתוב. הם במקרה גם שני הסוגים הכי זולים של מגנזיום, ובדרך כלל מי שהולך וקונה סתם מגנזיום תמיד נופל על אחד מהם. אם זה בבית מרקחת, וגם לי זה קרה. פעם ראשונה לפני 6 שנים, 7 שנים שרופא אמר לי, אין לך מגנזיום, אתה חייב. אז הלכתי ולקחתי, וכאילו, וקיללתי אותו בצורה מאוד אפקטיבית. רגע, פספסתי, איך זה קשור, כאילו, אני גם לוקח את זה, וזה לא עושה לי שום בעיה. אני לא מרגיש שיש. לא כל אחד יהיה רגיש לזה, אבל מגנזיום ציטרט ומגנזיום אוקסייד נועדו כחומר משלשל. וואלה. וואלה. אוקיי, ציטרט יותר מאוקסייד, לרוב האנשים, אבל זה באמת כאילו לוקחים אם יש עצירות. כאילו זה, אין לזה שום ייעוד אחר. אם לא קורה כלום, עדיין זה לא אומר שזה טוב, כי בסופו של דבר זה עובד בגלל שיש לזה ספיגות מאוד מאוד נמוכה, והגוף שלנו פשוט לא סופק את המגנזיום הזה בצורה טובה. ולכן זה יוצא. אוקיי? אז, וזה מיועד לזה, אז הכל בסדר. אז איך קוראים למה שאמורים לקחת? אז יש סוגים שונים של מגנזיום, ואני, כאילו, דפנה אמרה שהיא לקחה מלאית. אוקיי, יש, אז מלאית, גליצינאית, ויש משהו שנקרא טריאונאית, אני לא יודע אם רואים את זה, ניורומג, אוקיי? וזה סוג מגנזיום שיכול לעבור את הגבול בין דם למוח. זה סוג יחיד של מגנזיום שיכול להיכנס לשם, למוח, ולכן הוא מאוד מאוד חשוב. ואני במקרה, בעצמי משתמש בנוסף, בציטרמייט, זה ערבוב של ציטרט ומלאית. יש בזה כמות קטנה מאוד של ציטרט, בשביל לשמור על הפונקציה של מעיים, כן? אם במקרה יש איזושהי עצירות, בשביל שזה לא יקרה, והרוב של זה זה מלאית, מגנזיום מאוד ספיג. אז אני אכתוב בקבוצה בפוסט של השאלות, ואם תוכל אחרי זה לפרסם בטח. שם את הסוגים, אני אשמח. בכיף. סבבה. ורונית, מה נשמע? יופי. האמת שכבר כמה ימים, 3 ימים אני פחות מקפידה, כי אמא שלי הייתה בבית חולים ופשוט הייתי לידה. אז היו כמה, נראה לי 3 ימים אחרונים שלא שקלתי את הכמויות, כי פשוט הייתי בבית חולים והיה בלגן שלם ולא יכולתי, ועשיתי... רשמתי לפי העין, אז יכול להיות שהכמויות פחות מדויקות. אוקיי, אז קודם כל אני נורא מצטער לשמוע, ואם את צריכה תמיכה כלשהי ולדבר על זה, כאילו ממש איתי או בקבוצה אנשים. יופי, תודה, תודה. ובסדר, אני מקווה זה מחר, אני מקווה שאני כבר חוזרת לשגרה, שאני רושמת מדויק את הכמויות, וחוץ מזה זה הולך טוב, כי אני די חושבת שהגעתי למשקל היעד שקבעת לי בקרנומטר הזה. היעד ההתחלתי. היעד שכתבת לי, לא יודעת. כן, יעד ראשוני. היעד הראשוני, אז למעשה כמעט אני די ביעד הראשוני, וזה היה מאוד קל, מאוד בקלות. לא היו לי בעיות בכלל, אך משימה עכשיו היא בעיקר להתחתב. נכון, עכשיו אנחנו הולכים לעבוד קשה יותר על זה, אבל פחות על להיות רזים. אז השאלה, אם אתה משאיר, בעצם אני ממשיכה עם
השאלה איך אני ממשיכה עם כמויות המזון. אוקיי, אז בגדול... האם זה נשאר, היעדים נשארים אותו דבר? כי אני לא רוצה לרדת יותר. אני עושה חישוב פעם במרזור, ובדרך כלל אם מישהו ממשיך למרזור הבא, אנחנו מסתכלים על מטרה מחדש. אוקיי, אם את רוצה להמשיך... כרגע זה כאילו המטרה, זה מה שהיה כתוב במה שהכנסת לי כיעדים, זאת המטרה שלי עד סוף ה... כן. אני ממשיכה עם אותם מדדים, עם כן. אותם כמויות, נכון? נכון. אוקיי. אז יש לי עם כך שאלה, אוקיי. בנוגע לחיתוב, ושאלתי אותך בפייסבוק, אבל לא כל כך, לא חידדנו לגמרי את הנקודה. אוקיי. לדוגמה, אני מאוד אוהבת לשחות, ואני עושה גם הרבה ספורט, אני כמעט, אני יוצא לי להגיע למכון כושר ולעשות שם את כל התרגילים שאתה נותן, אני ממש מקפידה על התרגילים של החיתוב, ושאלתי אותך גם כן, האם אפשר להוסיף שחייה? חשבתי, אם אני עושה את הכל כמו שצריך, האם פעם בשבוע אני יכולה לשחות? זה נראה לי שזה, כתבת לי שזה לא ביד, אבל זה נראה לי שזה כן מחזק את השרירים, וכן תומך בגוף לא יודעת, אולי יש לזה עוד מטרות, אני לא יודעת. אז רציתי שתחדד את הנקודה כדי שאני אבין את זה. אוקיי, סבבה. אז קודם כל, המטרה של אימון כוח זה גדילת מסת השריר כמה שיותר, ממה שאת מסוגלת בצורה טבעית, והניהול של תנגודת אינסולין, להוריד את תנגודת אינסולין, אוקיי? על ידי גדילת מסת השריר. עכשיו, שריר כן, גודל... זה מה שחשוב לי למעשה הכי הרבה. כן. מאוד חשוב לי האיזון של האינסולין, כן. נכון, נכון. עכשיו, האימון כוח, כן, בניית מסת השריר וניהול אינסולין, כל הדברים האלה, הם קורים רק אם השריר גודל. זאת אומרת, צריך חיכוך, צריך מאמץ מסוים בשריר בשביל הדבר הזה. עכשיו, בנוסף, אימון כוח לרוב משתמש ב... אנרגיית שומן. זאת אומרת, אני לא עכשיו לא מדבר על שם, אוכלים פחמימה, שומן, כאילו, לא. יש בגוף כמה דרכים של העברת אנרגיה מבחינת פעילות. פעילות שהיא יותר קרדיו, כן? היא מה שנקרא פעילות שדורשת שריפה של משהו. אוקיי? והיא משתמשת היא דורשת גלוקוז, זה נקרא גליקוליטית, אוקיי? וגליקוליטית, דרך הגליקוליטית, דורשת פחמימה. סוג של, אם אנחנו עושים קרדיו, אנחנו עושים שחייה, אופניים, ריצה, חיט, זה דורש מאיתנו צריכת גלוקוז. אוקיי? מי שלא צריך גלוקוז לא יכול לעשות ביצועים כאילו אפקטיביים, הם אנשים נתקעים ולא יכולים לעשות יותר, והגוף מייצר עוד גלוקוז. זאת אומרת, אנחנו נהיים תלויים בגלוקוז בגלל סוג של אימון, זה לא טוב ולא רע, זה כך. זה פחות אפקטיבי מן הסתם לבן אדם שרוצה לנהל את הגלוקוז שלו. אוקיי? בנוסף, זה מונע ממני להגיע לחיתוב אפקטיבי, כי זה מונע ממני לבנות שריר בצורה הכי אפקטיבית, בסופו של דבר, כן? ולכן, יש גם בדיחות על אנשים שעושים קרוספיט, אנשים שעושים הרבה ריצות והרבה קרדיו והרבה קרוספיט, הם בדרך כלל אנשים רזים, אוקיי? עם צפיפות עצם נמוכה, ומסת השריר לא טובה. גם אם אני עושה קרוספיט ואני כולי נראה כמו שריר, זה לא אומר שיש לי הרבה שריר. זה אומר פשוט שאני רזה מאוד, ואז רואים לי את כל השרים, אוקיי? וזה, אנשים כאילו נופלים קצת על זה, זה שאיך אני נראה, זה לא אומר שבאמת יש לי הרבה, כן? ויש גם ילדים שיש להם קוביות בבטן, כן? וממש אין להם שריר, פשוט ככה. עכשיו, אם אני מתאמן בקרדיו לפני אימון כוח, אני מרוקן לעצמי כמויות גליקוגן בשרירים שנותנות לי אפשרות לעשות אימון כוח אופטימלי, ואז
כל פעם שכאילו עשיתי ריצה ואז נכנסתי לעשות סקואטים, כבר אין לי מספיק דלק בשביל לעשות את הפעילות הכי קשה. כי ריקנתי ולכן אני לא הגיע, כאילו יכול שאני לא אתחיל לגדל בכלל את השריר, אני רק אשמור עליו. אם אני עושה קרדיו אחרי, אז אני עוצר את כל התהליך של בניית שריר. אוקיי? עכשיו, פעילות קרדיו בדרך כלל מתרכזת במשהו מאוד מאוד קטן ומסוים. זה לא פעילות גוף מלא, כולל שחייה. שחייה, אני עובד על חזה, אני עובד על שרירים מסוימים של ידיים, אוקיי? כתפיים, פחות או יותר, אבל כל השאר אני כמעט ולא. קצת קור. וזה אומר אני גם יוצר איזון, אז יהיו לי ידיים חזקות וכל השאר לא ממש. ובזה שאני עושה את זה, אני גם עוצר פעילות בשאר המקום, אני גם מנצל יותר גלוקוז, ואז אני פחות שולט באינסולין ודברים כאלה. ולכן אני לא אומר שזה רע, אני אומר שזה לא אפקטיבי למטרה של בניית שריר, כאילו חיתוף ושליטה באינסולין וגלוקוז. אוקיי? ולכן אני ממליץ לעשות את הדברים האלה רק אם בן אדם ממש אוהב את זה, זאת אומרת, אם אני עכשיו אוהב לרוץ וזה מוריד לי את הסטרס, ואני לא עושה את זה למטרת חיתוב או הרזיה או משהו כזה, אלא למטרת כיף, אז כן, לעשות את זה, אבל לא ביום של אימון כוח, ולא בצורה שמאמצת אותי כלשהו, אלא בצורה יותר של, אני קורא לזה active rest, זאת אומרת, אני רץ בצורה כזאת שאני לא הולך למות אחרי זה. אני לא מעלה את קצב הלב יותר מזה. אם אני שוחה, זה לא שחייה כאילו, כאילו לפי זמן מוקצב, אלא אני שוחה נהנה, אוקיי? אני עושה פעילות כלשהי שהיא לא ממש מאמצת אותי. ואז זה סבבה. יכול שכאילו אני אשים לי פה אופניים במשרד, בשביל סתם להזיז את הרגליים וכאלה, לעשות יותר תנועה, אבל אני לא הולך לעשות פה ספרינטים. כי זה לא נותן את התוצאה שאני מחפש אותה. אם אני מתכונן לתחרות, אם הספורט שלי זה השחייה ואני צריך לנצח, זה מן הסתם עובר את כל השאר, כן? כי אם אני רוצה, האיזון הוא, כן? זה מין יוניקורן כזה. ביי דפנה. לא רואה, עכשיו ראיתי הודעה שלה. האיזון הוא, זה משהו באמצע. זאת אומרת, אם אני רוצה תוצאות מקסימליות בספורט, זה תמיד יפגע לי בבריאות, ויפגע לי במשקל אופטימלי, כן? כי יכול להיות שאני צריך להיות בתת משקל או בעודף משקל, תלוי בספורט שלי. אם אני רוצה להיות הכי הכי בריא, אז זה גם יפגע לי בתוצאות כלשהן, כי ספורט איפשהו דופק לי משהו, ומשקל גם, כאילו, אם אני רוצה להיות נורא שרי, כן? זה לא, או לבאדי בילדר, הוא לא בריא בהגדרה. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות עם עודף משקל, לא רוצה להיות עם חוסר משקל. אז שוב, בריאות אולטימטיבית זה איפשהו שם, זה קיצוניות. כן? ואם אני רוצה להיראות הכי טוב, זה תמיד יפגע לי גם בביצועים וגם בבריאות. אז אני רוצה שכל אחד יהיה איפשהו באמצע ביוניקורן הזה, שהבריאות שלהם היא אולטימטיבית, תוך כדי תוצאות הכי טובות כרגע, ולהיראות כמה טוב שאפשר. אוקיי? לא, אני מבינה לך לגמרי, ממש חידדת טוב את הנקודה הזאת, ולגמרי אני מבינה, אבל אני ברקע חושבת מה הם כל הרופאים שממליצים לעשות קרדיו בשביל הלב, כאילו איך נשלב את זה בתוך ה... אימון של הכוח שלנו, okay. שלגמרי אז... אני מבינה את החשיבות שלו. האם יש איזשהו מינון שאפשר להוסיף דבר כזה כאורח חיים? כי אנחנו לא רוצים לוותר על המאמץ של הלב בסך הכל. Okay. אז הנה ההבדל בין אימון כוח לקרדיו, שקרדיו לא נותן לך בניית שריר. אבל אימון כוח אמיתי נותן לך קרדיו. נכון, אבל הכוונה שלי, ג'וליאן, שלא נוותר על האימון קרדיו, נכון? של הלב ריאה, מה שנקרא. אז מה שאני אומר, שאם את עושה אימון כוח לפי תוכנית ובאמת מתאמצת, אז אחרי סט קשה, יהיה לך קשה לנשום,
לכמה דקות. את מאמצת את הלב. הבנתי מה אתה אומר. מאמצת את הלב. כן, מאמצת את ה... איך קוראים לדברים האלה? ריאות. ריאות? מאוד מאוד. כן. ואם אני עושה סט דדליפטים קשה, אני לא יכול להתנשף 5 דקות. אוקיי, עכשיו הבנתי. אוקיי, יש בזה אלמנט מאוד מאוד קשה, וזה בתרגילים הקשים. זאת אומרת, אם אני עושה את התרגילים באיזולציה, זה מן הסתם לא גורם לזה. אם אני עושה סקווט, אם אני עושה דדליפט, אם אני עושה בנצ' פרס, זה מאוד מאוד מקשה על המערכת לבריאה. נכון, נכון. עכשיו הבנתי אותך. אוקיי. אוקיי? אם עושים את זה נכון. כן. אם הולכים על המאמץ המקסימלי האפקטיבי, שאחריו, כמו שאמרתי בכמה פעמים, אני סיימתי את הסט, אני לא יכול לחזור את זה עוד 30 דקות. לא יכול לחזור את זה עוד דקה, או אולי 2 דקות. כן? אם הצלחתי, לא עשיתי את זה. בסדר, יופי. אז ענית לי על השאלה. אני פשוט לא הבנתי את, את הרעיון הזה, עכשיו הבנתי אותו. יופי, מצוין. אוקיי, מעולה. ומן הסתם, בשביל הכיף, ללכת ולעשות ולשחות, אבל לא לאמץ את הלב יותר מדי. כן, כן, הבנתי. אוקיי. בסדר. אוקיי, אז תודה רבה. אנחנו עברנו תודה. על כולם היום. ואנחנו לא הולכים לדבר על מה שהתכוונתי, על צפיפות הנוטריאנטית והמינרלית וקלורית, כי בדיוק נגמר לנו 2 שעות, אבל אנחנו כן הולכים לדבר על זה ביום שני בקבוצה הראשית, אז מי שלא ראה הזמנה תירשמו, ומי שרוצה להיות שם אני אשמח. ואגב, מי שירצה לדבר על איך הם כאילו תוצאות שלהם בבוטקאמפ, ואיך הם, כאילו, אני אשמח גם, כן? מישהו ירצה לדבר על ניסיון שלכם, אבל כדי שאנשים ילמדו מהניסיון שלכם גם, ושם נדבר על הדברים האלה, אבל אני נראה לי יותר חשוב שנשמע את כולם בשיחות האלה, כי חומר אפשר להעביר בכל מיני צורות ואפשר להקליט אותו, אבל התקשורת החיה זה לא משהו שניתן להחליף במשהו, אז אני מאוד מאוד שמח שדיברנו 2 שעות, זה כיף. אני לא יודע אם כולם ראו, אבל אנשים כל הזמן שואלים, אז אני ארזור על זה שאנחנו מתחילים מחזור הבא בשביעי למרץ, וקבוצת הכנה תיפתח בראשון למרץ, ומי שרוצה להמשיך מקומכם שמור, אבל תגידו לי, כי אנחנו כבר מלאים בחצי, ורוב האנשים שהם לא מהקבוצה, נרשמו, ויש פה כמה אנשים שגם נרשמו, אז העלות היא תהיה אותה עלות מוזלת, 800 שקלים, למי שממשיך ממרזור למרזור, וזהו בערך. ומה שעוד רציתי להגיד, אם אתם רוצים, תביאו חברים, ומי שמביא 3 אנשים יקבל המרזור חינם. וחוץ מזה, זהו. יש שאלות אחרונות למישהו? אני רק רוצה להגיד תודה, ושמפעם לפעם אני... קודם כל יום 5 זה אחד הימים העמוסים שלי בשבוע, אז אני ממש חוזר מהעבודה, ישר יושב, עוד לא נח אפילו, ישר בא לשבת. אז אני אסיר תודה שאתה איתם, למרות את זה. תודה. למרות הכל. ואני, כאילו, אני מרגיש את התהליך, אני לא חושב שאני איפה שאני רוצה להיות, אבל אני מרגיש את ההפנמה הזאת של המילה בראש שאתה בוחר, עוברת לי יותר בראש, והמילה, האם זה נכון לך? והאם אתה יכול להתגבר, ולא תמיד אני מתגבר, אבל זה כאילו מסתובב לי בראש, ועם הזמן אני רואה את זה יותר נוגע ומשפיע. תודה רבה. אני אוסיף לזה, ואני אגיד שאנחנו אנשים, ואף אחד לא יכול לבצע דברים תמיד ב-100%. זה בלתי אפשרי, זה לא נורמלי, וגם אנשים שכן עושים את זה 100%, בסוף הם נשברים יותר מהר. הרעיון הוא, זה תמיד לעשות הכל... על כאילו בדרך הכי הכי אופטימלית, ועדיף לעשות תמיד 90-80% מאשר לפעמים 100%, או אז פשוט להיות מספיק טובים ולא להרוג את עצמנו אם עשינו משהו כביכול לא לפי התוכנית, או 10 גרם לפה ו-10 גרם לשם, או לא התאמנתי שבוע, כן? כי בסופו של דבר זה אמור להיות אורך החיים לאורך הזמן, ולא התערבות קלינית שהיא כאילו תשנה הרבה, כן? כי המטרה
בסופו של דבר היא אורך החיים, והיא הבריאות, היא איכות חיים יותר טובה. וזה יבוא רק שאנחנו, יש לנו גמישות כלשהי והבנה. ולזה אנחנו הולכים. בסדר, חבר'ה, המון תודה. אנחנו נתראה שבוע הבא. תודה רבה, להתראות. תודה רבה לכם שהייתם. תודה רבה, ג'וליאן, תודה. ממש בכיף. תודה, ג'וליאן, ביי ביי. ביי. אחלה ג'וליאן, אחלה ג'וליאן. אחלה בני. ביי. ביי.